טוב, כולם שומעים אותי? מצוין, בוקר טוב. בוקר טוב. אז אנחנו הגענו בשעה טובה לשיעור האחרון. אני אמשיך לדבר היום על מונחי עצמים. בעצם השם של הקורס שלנו זה תכנות מונחי עצמים, ולמעשה הגענו לנושא העיקרי שלו, זה רק בשיעור הקודם, ולכן גם הסמסטר, מכיוון שזה קורס שגם קוצר והותאם, אז הנושא העיקרי שלו הפך להיות לא מונחי עצמים. זה בכל זאת, מונחי עצמים בכל זאת יהיה חלק בעצם הדרישות שלכם למבחן. אני אדבר על המבחן גם קצת בהמשך, אבל זה לא יהיה הנושא שהוא באמת העיקרי מטבע הדברים, כי הגענו אליו רק בשני השיעורים האחרונים. יש שאלות, הבהרות, לפני שאני נכנס וממשיך להסביר ולדבר על Object Oriented? זה איזושהי ככה סקירה מהירה, מה עשינו, מה זה בכלל תכנות מונחי עצמים. הרעיון זה שבאמצעות מחלקות, קלאס, וזה המונח החדש שנכנס לנו עכשיו ללקסיקון, שבעצם מאפשר לנו, מחלקה מאפשרת לנו ליצור טיפוס נתונים, דאטה טייפ מותאם לצרכים שלנו. ברגע שיוצרים מחלקה, אפשר להגדיר באמצעות הטכניקות השונות, כמו למשל בנאי, את השדות, למעשה את התכונות שיש לאותה מחלקה, ובאמצעות שיטות, methods, אנחנו בעצם מגדירים מהם הפעולות או הפונקציונליות של אותה מחלקה. ואני אדגיש את זה, ואני גם עוד פעם אסביר בצורה ברורה מה ההבדל בין פונקציות שלמעשה לא כתובות בתוך מחלקה, ואגב, אנחנו השתמשנו בהן כבר מן הסתם עוד לפני שדיברנו על מחלקות, לבין שיטות, שזה בעצם פונקציות שכתובות בתוך המחלקות, והן בעצם דורשות שההפעלה שלהן תהיה מתוך אובייקט קיים. וזה בעצם מכניס אותנו גם לנושא הזה של סלף, מה המשמעות של סלף בתוך הפרמטר, בתוך השיטות. הדבר הבא, אחרי שדיברנו על מחלקה, איך יוצרים מחלקה, איך מגדירים בבנאי שלה את הפרמטרים ואת השדות, את התכונות של אותה מחלקה. אנחנו דיברנו עכשיו על הצד השני, שהוא בעצם הצד שיוצר אובייקטים. באמצעות יצירה של אובייקט, אנחנו בעצם על ידי הפעלת הבנאי שאנחנו יצרנו, או לחילופין הסתמכנו על בנאי ללא פרמטרים, שלא קיבל שום פרמטר ולא ביצע שום התחול, איך יוצרים בעצם ומשתמשים באובייקטים. הדוגמה שליוותה אותנו שיעור שעבר, שלמעשה השיעור הזה אנחנו ניקח בעצם תחום אחר, ואנחנו נעשה איתה עם התחום הזה, בעצם עם המחלקה הזו שבעצם מייצגת מספר רציונלי, אנחנו נעשה את כל הדברים שעשינו פלוס עוד פעולות, אבל אנחנו דיברנו שיעור שעבר על משהו מאוד בסיסי, נקודה במישור. מה מייצג נקודה במישור? למה מלכתחילה אני ארצה בכלל ליצור מחלקה עבור נקודה במישור? כי נניח ואני רוצה להתעסק עם נקודות ולבצע פעולות, ואני רוצה שכל הדבר הזה ייכנס לתוך מחלקה מסודרת שיודעת לבצע את הפעולות, אנחנו מגדירים קודם כל מה התכונות, מה מגדיר לנו נקודה במישור. במקרה הזה זה פשוט, שני קורדינטות x ו-y, ומה הם סט הפעולות שנרצה לבצע, ויכול להיות שהדבר הזה תוך כדי תנועה אנחנו נוסיף עוד פונקציות, עוד שיטות, עוד פעולות וכך הלאה. אז ראינו דוגמה פשוטה שהתכונות, כלומר משתנים, הם x ו-y, מן הסתם יהיו מסוג דאבל, והשיטות, חוץ מהקונסטרקטור, הבנאי, שבעצם יוצר אובייקט חדש, שמקבל כפרמטר למעשה, בואו נעבור רגע לקוד עצמו, הנה הבנאי שלנו, שימו לב, אנחנו נמצאים בתוך מחלקה, אנחנו יוצרים פונקציות בתוך מחלקה, ולכן הן נקראות למעשה שיטות. פונקציות שמוגדרות בתוך מחלקה הן שיטות. דבר נוסף שמסגיר אותם זה העניין של סלף. אז זה בנאי,
לבנה היה גם שם מאוד מאוד ספציפי, underscore init, עוד פעם היה underscore. בשיעור הזה אנחנו נדבר על עוד שיטות ייחודיות, שהן גם, אנחנו בעצם נייצר אותן עם התצורה הזו, מה שמגדיר שמדובר בשיטה שיש לה תפקיד ספציפי, לבנה יש תפקיד מאוד ספציפי, והוא ליצור אובייקט חדש מאותה מחלקה. כל מה שאנחנו רואים פה זה בעצם המחלקה, ואין פה עדיין אובייקטים. אובייקטים יגיעו כשאנחנו נייצר מתוך מקום כלשהו, נניח מהגלובל פריים, אובייקט חדש מאותה מחלקה. עכשיו אנחנו כבר רואים שכשאני ארצה ליצור אובייקט חדש ממחלקת פוינט, אני אצטרך בעצם להעביר שני פרמטרים מסוג דאבל, שמייצגים את הקואורדינטות x ו-y של אותו אובייקט. בנוסף, הגדרנו פה עוד, במקרה הזה עוד שתי שיטות, אחת מהן שמציגה את הנקודה. תשימו לב שהפרמטר הראשון תמיד חייב להיות סלף. סלף מופיע בהגדרה של השיטה, אבל הוא לא מופיע בקריאה לשיטה. זאת אומרת, אם אני עכשיו אמחיש לכם יצירה, נניח שאני נמצא עכשיו פה בפונקציה הראשית, ואני רוצה ליצור את הנקודה 2.3. P1 שווה פוינט, השם של המחלקה, והפרמטרים 2.3 יצר לנו בעצם את האובייקט. איך? על ידי כך שהוא העביר 2.3, ובתוך השיטות, כדי לפנות לשדות, לתכונות של אותו אובייקט, אנחנו פונים אליו באמצעות סלף. וזה בעצם התפקיד של הפרמטר הזה, שכמו שאתם רואים הוא לא מופיע בקריאה. בקריאה יש לנו רק את x ו-y. אחרי שיצרנו את p, ונרצה לבצע נניח print point, אז מדובר פה על שיטה שהיא מקבלת כפרמטר רק את סלף, אבל אנחנו כבר יודעים שסלף הוא לא מועבר בצורה רגילה בתוך הסוגריים, ולכן ובעצם זה סוגר את המעגל שבעצם מסביר למה כדי להפעיל שיטות אני חייב שיהיה פה אובייקט ועליו אני מפעיל את השיטה. הדרך הזו היא בעצם מעבירה את P1 כסלף. זה פשוט דרך כתיבה מסוימת שבעצם מאפשרת הפעלה של שיטות רק באמצעות אובייקט, על אובייקט מסוים. ושימו לב שהפונקציה הזו, סליחה, השיטה הזו, print point, לא צריכה לקבל שום מידע חיצוני, חוץ מהאובייקט שעליו אנחנו מפעילים את השיטה. כי כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה להציג את זה, את self x שזה 2.3, וכל המידע הדרוש לשיטה print point מצוי בתוך האובייקט, ולכן זאת שיטה שלא צריכה לקבל פרמטרים נוספים. והנה, מפעילים אותה בלי פרמטרים נוספים. אבל היא כן, שוב, אני חוזר, חייבת להיות מופעלת על אובייקט מסוים. אחרת פשוט אי אפשר להפעיל את print point בלי אובייקט משמאלו. פשוט זה לא יעבוד. השיטה הנוספת שכתבנו פה, זאת שיטה שבעצם מגדירה מצב שבו distance, אני רוצה שיטה שתחשב מרחק בין שתי נקודות, לפי הנוסחה הזו, שורש ריבועי של סכום הפרשי ריבועי ה-x'ים וה-y'ים. זאת שיטה שהרי לחשב מרחק בין שתי נקודות צריך שתי נקודות. ושוב, זאת שיטה, ולכן הסלף שלה מועבר בדרך הבאה, P1 נקודה, distance, ואיפה האובייקט השני? צריך להעביר אותו פה בתוך סוגריים, כי פה תשימו לב, יש את self ויש את other, אז אני בכל זאת צריך להוסיף פה other. מה זאת אומרת other? קודם כל זה שם שאני בחרתי, אבל הוא בעצם מייצג בדיוק את מה שאני רוצה. את המרחק בין self ל-other, כלומר other point. אז או שאני יוצר point נוסף, נניח פה היה לי P2, עם קואורדינטות מסוימות, או יודעים מה, אין שום בעיה שאני אעשה את זה ככה אפילו. מה לדעתכם אני אקבל אם אני אעשה דבר כזה?
מה הדיסטנס של מרחק, מה המרחק מהנקודה מעצמה? אפס. אפס. אז זו דוגמה, שקודם כל אין שום בעיה, שגם הסלף וגם האדר יהיו אותו, בעצם אותו אובייקט, והתשובה פה תהיה אפס. אבל שוב חשוב שתשימו לב, שאומנם יש פה את אותם, שזה למעשה אותו אובייקט, הסלף והאדר, אבל אין שום בעיה לחלץ את ה-x, 2 של סלף, ה-x של אדר שהוא גם 2, נכון? לכן יהיה לנו פה 0, וגם פה יהיה לנו 3 פחות 3, 0 ועוד 0 בריבוע זה 0. יואש, כן. המצגת לא נמצאת באתר. אני משתמשת בה באמת? כדי לסכם. זה 9, לא? כן, אז אני אבדוק את 9 זה, עכשיו. כי אני הייתי בטוח שהעליתי לכם את זה, אז אוקיי, אני אעלה את זה עכשיו, בסדר? בואו נעשה את זה רגע, שתוכלו גם לעבור עליה תוך כדי. אוקיי, ניקח דקה. תודה על ההערה. נראה. נכון, לא מופיע באמת. כבר יתוקן. טוב, העליתי את זה, אני אשמח שתראו שזה באמת עלה ותנו לי על זה פידבק. כן, אני רואה, תודה. מעולה. חזרנו למצגת, אתם רואים עכשיו חזרה את הפאורפוינט? שבעצם אתם תמיד ראיתם ולא עברתי לשום תצוגה אחרת. אתם רואים את המצגת? כן, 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 רואים. רואים. מעולה, יופי. הנה, אוקיי, אז זו דוגמה, שוב, אני רוצה שיהיה ברור, זה יצירה של אובייקט, יצירת אובייקט, למעשה זה יצירת האובייקט, שם המחלקה, ובתוך סוגריים הפרמטרים שיש להעביר לבנאי. אוקיי, מעולה. עכשיו, אני אתן פה את הדוגמה שנתתי שיעור שעבר עוד פעם כדי להדגיש את ההבדל בין פונקציות לבין שיטה, והשתמשתי בדיוק באותה פונקציה או שיטה דיסטנס כדי לתאר את ההבדל. אז ככה, יש לנו את המחלקה שלנו, ויש לנו את בעצם הפונקציה הראשית. השיטה שכרגע ראינו, דיסטנס, מקבלת סלף ואדר, ומחשבת ומחזירה את המרחק בין סלף לאדר. פונקציה חיצונית, כמו שאתם רואים, קודם כל היא לא כתובה בתוך מחלקה, מה שהופך אותה להיות מחוץ למחלקה זה העובדה שהיא לא בהזחה פנימה, והיא, שוב, זו אותה פונקציה שמחשבת מרחק בין שתי נקודות. הפונקציה דיסטנס, כדי שתוכל לחשב מרחק בין שתי נקודות, צריכה לקבל את שתי הנקודות כפרמטרים. השיטה דיסטנס, כדי לחשב מרחק בין שתי נקודות, צריכה לקבל גם כן שתי נקודות, אבל בצורה אחרת. אחת מהן כסלף, והשנייה כ-other. אז הנה הדגמה, שני האובייקטים האלה של פוינט, 2 ומינוס 3, 4.5, כאן אני מפעיל שיטה, כאן אני מפעיל פונקציה. ואז תשאלו, תגידו, רגע, אז למה לעשות שיטות, שזה מסבך אותנו? קודם כל, העובדה שזה כתוב בתוך המחלקה, זה מה שאנחנו, זה בעצם אחת המטרות שלנו, זה להכניס את כל הפעולות, את כל הפונקציונליות של נקודות, לתוך בעצם המוצר שלנו, המחלקה, פוינט. ולכן, יותר נכון מבחינה תכנותית, לכתוב
את השיטות האלה בתוך המחלקה, בסדר? אבל זה לא אומר שאני לא יכול כמובן לכתוב גם פונקציות שהן פונקציות ולא שיטות, ולהפעיל אותן. תשימו לב להבדל של ההפעלה. הפעלת שיטה, אני חייב אובייקט, פי 1 נקודה, הפעלת פונקציה, בלי שם האובייקט. למעשה, אה, לא, בסדר. אז יש שאלות לגבי ההבדל בין פונקציות לשיטות מבחינת המיקום שלהם, הכתיבה שלהם, סלף, וההפעלה שלהם. אוקיי. עכשיו, הדבר הבא שעשינו, שוב, עד עכשיו אני רק חוזר על מה שעשינו שוב שעבר, זה לדבר על מחלקות שבעצם נבנות על גבי מחלקות אחרות. כי ככה זה בחיים. בסופו של דבר, בעולם האמיתי, יש לנו ישויות או אובייקטים שהם מורכבים מאובייקטים אחרים. בדוגמה הזו, יש לנו צירקל, שמשתמש במחלקת פוינט, תשימו לב. גם פה, מה שאני מראה לכם, אין פה אובייקטים, יש פה רק שתי מחלקות שממתינות, שנפעיל אותם. מה זאת אומרת נפעיל אותם? נייצר אובייקט, נפעיל שיטה וכך הלאה. המחלקה סירקל היא מיוצגת על ידי נקודה, פוינט, ורדיוס. ומיד אנחנו בעצם הבנו שנכון שאני יכול במחלקת סירקל להכניס כתכונות x, y ורדיוס, אבל את זה כבר יש לנו פתור, יש לנו כבר מחלקה שדואגת ל-x, y. והיתרון בעצם בכך שבמחלקת סירקל אנחנו משתמשים באובייקט של מחלקת פוינט, פה אנחנו קוראים לו סנטר, בעצם מאפשרת לנו בתוך מחלקת סירקל לבצע שלל פעולות שכבר בעצם על סנטר בהיותו אובייקט של פוינט, שבעצם כתבנו אותם פה, בסדר? ולמשל מרחק, אוקיי? דיסטנס, זה בעצם שיטה שכבר כתבנו, והנה פה אני משתמש בה. רק שנייה, אני אראה לכם איפה. כי בשיטה של מחלקת סירקל שנקראת in סירקל, שבודקת האם, תשימו לב, פוינט נמצא בתוך סלף, המעגל, כדי להפעיל את השיטה in סירקל, אני צריך קודם כל שיהיה לי סירקל, כדי להפעיל אותו עליו. נניח, אני יוצר פה עכשיו את הסירקל, C1 שווה סירקל, כדי לייצר סירקל מה צריך? סנטר, שהוא פוינט, ורדיוס שהוא דאבל. עכשיו, בואו כדי להקל לנו את החיים, אני אציג את זה ככה. קודם כל, מבעוד מועד אני אבנה גם פוינט, P1 שווה, כמו שראינו בשקף הקודם, נניח 2.3, ועכשיו כדי ליצור את C1, שזה הסירקל שלנו, שמרכזו 2.3, אני מעביר את P1, והרדיוס שלו נניח שהוא 3. 3, 2.3. עכשיו אני רוצה לבדוק האם השיטה in circle, זאת שיטה שבודקת האם נקודה מסוימת נמצאת בתוך או מחוץ למעגל. לכן אני צריך פה נקודה נוספת כדי להפעיל את in circle. in circle צריכה עוד נקודה, אז אני מוסיף עוד נקודה. P2 שווה point, עם נניח 0, 0, ראשית הצירים, ועכשיו אני מדגים לכם את ההפעלה של in circle. in circle זאת שיטה, לכן אני צריך אובייקט של סירקל, זה היחיד שיש לי פה, נקודה, in סירקל, ואם אני רוצה לבדוק האם הנקודה שהיא ראשית הצירים
שזאת הנקודה P2, נמצאת בתוך או מחוץ למעגל C1, אני אפעיל את השיטה עם אותו P2, ולמעשה השיטה in circle בודקת האם point, שזה במקרה הזה זה P2, נמצא בתוך או לא נמצא בתוך self, זה C1. אוקיי, פה במקרה הזה, אני לא יודע, אנחנו צריכים, למעשה, מה זה לא יודע? השיטה תחזיר לי תשובה, והשיטה פה, ולפה רציתי להגיע, היא בעצם עושה את הדבר הבא, היא בודקת האם המרחק בין המרחק, אני צריך לתת אותו פה בצבע חדש, האם המרחק הזה קטן או גדול משלוש, זה מה שיגדיר האם הוא נמצא בפנים או מחוץ למעגל. אם הנקודה שלנו נמצאת במרחק קצר יותר מהרדיוס למרכז, אם המרחק בין המרכז למעגל לנקודה קטן מהרדיוס, הנקודה נמצאת בתוך. איך אני אבדוק אם המרחק בין הרדיוס, סליחה, המרחק בין המרכז לנקודה, המרחק בין המרכז לנקודה, זה בדיוק מה שרשום פה. למה? כי מרחק, distance, בין מי למי, בין point, שזה למעשה המרכז שלנו, סליחה, זה למעשה ראשית, הפרמטר, ראשית הצירים במקרה הזה, נכון? ואם אני רוצה לשלוף את הפוינט שהוא המרכז, שהוא הסנטר, הנה הוא, self נקודה סנטר, הסנטר של המעגל C1, זה, נקודת דיסטנס, פוינט, שזה הפרמטר שהעברנו, מחזיר לי את המרחק, מה שצבוע פה בחום. הרדיוס ידוע לי, נכון? הוא סלף נקודה רדיוס. אם זה מקיים קטן ממש, אז הוא מחזיר true. Okay? אם הוא נמצא על המעגל ממש, מה דעתכם? מחזיר true, false? למה פולס? תסתכלו רגע על התנאי. מה יקרה? קטן ולא קטן שווה, סבבה. בדיוק, יפה. אם היינו בודקים קטן שווה, אז נקודות שהן על המעגל עצמו היו נכללות בתוכו. בסדר? וזה בעצם מה שרציתי לומר לכם פה, וזה הדבר הכי חשוב מהשקף הזה, זה שבתוך מחלקת סירקל, אני משתמש בשיטה של מחלקת פוינט, דיסטנס. כבר יש לי את זה פתור, יש לי כבר שיטה שיודעת לחשב מרחק. אני לא צריך לשבור את הראש בתוך מחלקת סירקל, לחשב מרחק בשתי נקודות. זה שייך למחלקת פוינט, וזה גם כתוב במחלקת פוינט וממומש שם. תחשבו עכשיו שזו הייתה שיטה עם 100 שורות קוד, וכל מה שצריך לעשות במחלקת סירקל זה פשוט להשתמש בה, כי היא כבר קיימת. והיא קיימת בדיוק במקום שבו היא צריכה להיות קיימת, כי המרחק בין שתי נקודות זה לא מעולם הסירקל, אלא זה מעולם הפוינט. אוקיי. שאלות לגבי פוינט וסירקל? אוקיי, הנה הדגמה כמו שעשיתי, נוספת, עם תשובות true false. עכשיו, משהו קטן שלא עברתי עליו שיעור שעבר, אבל הוא יהיה ברמת רק המונחים. יכול להיות ששמעתם פעם על המונח הזה פולימורפיזם בתכנות, בכלל פולימורפיזם בחיים זה משנה צורה, זה משהו שיש לו צורות שהן בעצם רב צורות, בסדר? איך זה מתקשר פה? הרעיון הוא כזה, נניח ויש לנו כמה אובייקטים מטיפוסים שונים, ובואו ניתן את הדוגמה הזו, הדוגמה קצת כזו בנאלית, אבל היא ממחישה את זה. נניח יש לנו אובייקטים של בעלי חיים, דוג וקט, וכל בעלי החיים יש להם בעצם צורת דיבור מסוימת, בסדר? טוק, טוק של קט זה מיהו, כולם יודעים איך עושה חתול מיהו, איך עושה כלב, ווף ווף, יופי, מעולה. שימו לב, יצרנו פה שתי מחלקות מאוד מאוד פשוטות, מחלקת קט, שכל מה שיודעת לעשות זה טוק, ומחלקת דוג, שכל מה שיכול לעשות זה
תוק. מה קיבלנו פה בעצם? קיבלנו פה מצב שהשיטת תוק, שכתובה באופן זהה, אם היא תופעל על אובייקט מסוג cat, אני אקבל מיהו. אם היא תופעל על אובייקט מסוג דוג, אנחנו נקבל ווף ווף. תשימו לב מה זה מאפשר לנו בעצם. מאפשר לנו ליצור רשימה מעורבת, כמו שאפשר לעשות בפייתון, של כמה כלבים וכמה חתולים. תשימו לב שכרגע, כדי להדגין לכם את השיטה הזו, סליחה, כדי ליצור את הרשימה הזו, אני יוצר cat, דוג ו-cat. ולמה אני יוצר את זה עם סוגריים ריקים? כי אין לי פה בנאי אחר, נכון? לא יצרתי פה בנאי שמקבל פרמטרים. עכשיו תראו את הרעיון. הלולאה שנמצאת פה, היא בעצם עוברת על האובייקטים, האייטמס של הרשימה, נכון? ואין לי מושג, בתור המתכנת, אין לי מושג האם יופיע לי פה cat או דוג, אבל מה שאני יודע זה שאם תוק, אם השיטה תוק ממומשת, קיימת גם פה וגם פה, אין שום בעיה. ברגע שיגיע הקט הראשון, אני אקבל את התוק של קט. כלומר, בעצם יצרנו פה מצב שכתבנו שיטות באותו שם במחלקות שונות, וזה בעצם מאפשר לנו להפעיל באופן גורף, בלי לדעת בוודאות על איזה אובייקט אני אפעיל את השיטה, והשיטה בעצם היא כאילו תתאים את עצמה. מה זאת אומרת תתאים את עצמה? אם זה יהיה קט, אני אקבל מיהו. אם זה יהיה דוג, אני אקבל ווף ווף. אם זה יהיה פתאום בטעות איזשהו סטרינג, נניח והיה לי פה hello, אז הייתי מקבל הודעת שגיאה. למה? כי hello זה סטרינג נחמד, אבל בסטרינג אין שיטה של סטרינג שנקראת תוק. אבל אם הייתי רוצה להוסיף פה גן חיות שלם, הייתי יכול לייצר קט, דוג ועוד שלל חיות, שכל אחד בעצם מבצע בהתאם למה שמומש אצלו, בתוך המחלקה שלו. בסדר? אז הרעיון הזה של פולימורפיזם, זה מונח כזה מעולם התכנות, שבעצם מאפשר לנו להפעיל שיטה, ודרך אגב, עשינו את זה במקרים מסוימים, אולי קצת פחות בפייתון, אבל למשל אם אתם זוכרים, הפעולה פלוס. הפעולה פלוס, אם היא עבדה על מספרים, היא נתנה מספר. אבל אם היא עבדה על מחרוזת ומספר, זאת אומרת, הפעולה הזו זו פעולה שהתאימה את עצמה. היא self-adaptive כזו. מה היא עשתה במקרה הזה? היא הפעילה פעולת ההצמדה. פלוס עבור אינטג'רים, זה חיבור מתמטי. פלוס עבור סטרינגים, זה הצמדה. אוקיי? ואני יכול להפעיל את הפלוס הזה ולדעת שזה יעבוד גם אם יש שם טיפוס סטרינג, גם אם יש שם טיפוס אינטג'ר או דאבל. זה בעיקר פוגש אותנו באמת במקרים כאלה שיש לנו רשימה שמכילה אובייקטים מעורבת, ואני רוצה להפעיל עליה באופן גורף איזושהי פעולה, שהפעולה תתאים את עצמה. מה זאת אומרת פעולה תתאים את עצמה? פה קראתי לתוק, אבל יש פה שני תוק, יש פה אחד ושתיים. איזה מהם יופעל? בהתאם לאובייקט הספציפי שאנחנו נציב משמאלו. בסדר? שאלות לגבי פולימורפיזם כרעיון? אז אם ישאלו אתכם, אתם תדעו מה זה פולימורפיזם. אוקיי, יש פה עוד דוגמאות. הנה, אתן לכם עוד דוגמה אחת קטנה לפולימורפיזם, כלומר, פעולות שמתאימות את עצמן, ובעצם יצרנו את הרשימה הזו. אוקיי? נניח 1, 2, A ו-B. אני מזכיר לכם שהתצורה הזו, זה בעצם תצורה שמאפשרת לנו ליצור רשימה חדשה, על בסיס הערכים של הרשימה המקורית. אייטם כפול 2, for item in list, יוצא רשימה חדשה, שכל נתון בו הוא האייטם המקורי כפול 2. איפה פה הפולימורפיזם? הפעולה כפל בפייתון, איזה כיף, כשאני עושה A כפול 2, הפעולה הזו,
היא לא שגיאה, היא פשוט מכפילה את A, ולכן זה מאפשר לי להפעיל באופן גורף את פעולת הכפל על רשימה שמכילה גם אינטג'רים וגם סטרינגים, גם אינטג'רים, אבל אם הייתי שם פה איזשהו אובייקט של דוג, אז כבר זה לא היה עובד. אלא אם כן היינו בעצמנו מוסיפים, מממשים גם את השיטה כפל עבור דוג. זה יביא אותנו למה שנעשה השיעור הזה, כי אם אתם שמים לב, לא השתמשתי פה בשיטה כמו שאני רגיל להשתמש בה. נניח אובייקט מסוים נקודה. יש פה שימוש בעצם באופרטור, כפל, שהוא מאחוריו בעצם יש שיטה, והכיתוב פה הוא רק כיתוב בעצם מקוצר, שיותר נוח לנו, כי אנחנו רגילים, כדי לבצע כפל, אנחנו רגילים להשתמש בכוכבית הזו. כדי לבצע פלוס, אנחנו רגילים להשתמש בפלוס הזה. אבל מאחוריהם יש שיטות שאפשר להגדיר אותן, ובעצם ולממש אותן על טיפוסים שונים בהתאמה. בעצם הפעולה הזו, 1 ועוד 2, היא שקולה לפעולה 1 נקודה, שיטה שנקראת פלוס, נניח במחלקת אינט, אוקיי? ובעצם זה רק כיתוב מקוצר של הדבר הזה. קח את 1, תוסיף לו 2. בסדר? עד כאן לגבי פולימורפיזם, ובואו נראה מה אנחנו הולכים לעשות היום. אז אמרתי, אנחנו בעצם ניקח דוגמה שתלווה אותנו לאורך כל השיעור, והיא דוגמה שבעצם ייצוג של מספר רציונלי. מספר רציונלי זה בעצם מספר שיש לו מונה ומכנה, אבל שניהם הם אינטג'רים. מספר רציונלי זה חילוק של שני שלמים. שני שליש זה מספר רציונלי, 1.2 לחלק ל-3.1 זה לא מספר רציונלי. בסדר? מעולה. קודם כל מספר רציונלי יכול להיות מיוצג גם כמספר עקרוני, נכון? עשרוני, 0.6667. אבל יש חסרונות בייצוג ממשי, עשרוני, של מספרים רציונליים, כי אז אני למעשה מאבד קודם כל, המספר הזה הוא לא מדויק, ודבר שני, יכול להיות שחשוב לי להשאיר את המספר שלי בתצוגה רציונלית, כלומר מונה חלקי מכנה, כי זה יקל עליי בפעולות בין מספרים רציונליים. ודבר נוסף זה שחשוב להבין שהדבר הזה הוא למעשה גם 4 לחלק ל-6, 8 לחלק ל-12, כלומר המספר הרציונלי הזה והזה הם לא אותו דבר, למרות שהם בעצם זה הרחבה אחת של השני. אבל כרגע נתעלם מכל הפילוסופיה, ובואו נעבוד על מחלקה, נקרא לה rational, שבעצם תאפשר לנו לייצג מספר רציונלי, ואנחנו תוך כדי השיעור נוסיף לה עוד ועוד פונקציונליות בהתאם לצרכים שלנו. הנה, זה המספרים הרציונליים, טבלת המספרים הרציונליים. מה מייצג מספר רציונלי בעצם? אם אני רוצה עכשיו לדבר איתכם על מחלקת rational, מהם התכונות של אובייקט מטיפוס rational? מהם הנתונים? פולט. עוד פעם, לא הבנתי? זה מסוג פולט או דאבל. צריך להיות לא. למעלה שלם, המונה צריך להיות שלם והמכנה צריך להיות שלם. נכון. לכן, מה שמייצג מספר רציונלי זה שני אינטג'רים, אחד עבור המונה, נקרא לזה מונה, או שנקרא לזה בשם אנגלית, תכף נראה איך כותבים את זה, אני לא זוכר, numerator, denominator, לא משנה. זה פשוט, מה מייצג מספר רציונלי? כדי להיות מסוגל לייצג את אחד מהמספרים הרציונליים שנמצאים פה, כל מה שצריך זה שני אינטג'רים. חשוב שהם יהיו אינטג'רים, אוקיי? והם לא יהיו מספרים דאבל. פה אני דווקא לא רוצה לאפשר שזה יהיה דאבל, ולכן מבחינת מבחינת התכונות, כל מה שצריך לעשות כדי לייצג מספר רציונלי, ותכף נדבר על המצב של חילוק באפס וכך הלאה, זה
בעצם שני אינטג'רים. עכשיו, מה נרצה? אוקיי, הבנו, אנחנו נגיע עוד מעט לכתיבה של המחלקה. עכשיו, מה אנחנו נרצה לבצע? כלומר, איזה פעולות, פונקציונליות חשובה לי שתהיה עבור מחלקת rational? אני רוצה פרינט, אני רוצה שאם אני ארשום פרינט ויכניס פנימה אובייקט של rational, אני אקבל את הפרינט שלו בצורה הזו, 2 חלק ל3, ככה, אני רוצה שזה יהיה הפלט עבור פרינט של איזשהו נניח R1 שווה rational, שעדיין אין לי את המחלקה הזו, תכף נבנה אותה, עם 2.3, אני רוצה שאם אני אעשה פה פרינט R1, אני אקבל ככה, 2, קו נטוי, 3. זה הדבר הראשון שאני רוצה שיהיה ממומש פה, אבל יש עוד דברים. אני ארצה לאפשר חיבור, חיסור, כפל וחילוק בין שני מספרים רציונליים. עכשיו, למה חשוב שאני אגדיר חיבור, חיסור וכפל וחילוק עבור מספרים רציונליים? כדי שגם התוצאה תהיה מספר רציונלי. אוקיי? אנחנו צריך להגדיר את זה בעצמנו, כי אם אני אעשה למשל R1 ועוד R1, אני אקבל הודעת שגיאה, כי R1 זה אובייקט, בסדר? ו-R1 זה בעצם כתובת בזיכרון, לכן אנחנו נצטרך, ותכף אנחנו נדבר על איך אפשר בעצם ליצור את הדבר הזה, שהאופרטורים, כפל, חילוק, חיבור וחיסור, ישויכו לאיזושהי שיטה בתוך מחלקת rational. אנחנו נרצה ליצור את המחלקה הזו בעצם כאובייקט שהוא immutable, שאי אפשר לשנות אותו. כי אם הוא 2/3, אי אפשר לשנות אותו. אני לא רוצה שיהיה אפשר לשנות אותו. כמו שאי אפשר לשנות 5, אלא אפשר לדרוס אותו בערך אחר, אנחנו נעשה את זה, וכשיהיה לנו, נניח, את מחלקת rational, ונכתוב אותה לפי הדרישות האלה, אז יהיה לנו מחלקה, שאם אני אפעיל אותה, אם אני אצור אובייקט ממנה עם 1.2, אני למעשה מייצג את המספר חצי, ואני רוצה שאני אוכל לייצג את המספר 2/3, ואני רוצה שלמשל הפעולה הזו תעבוד חלק, שהאובייקט חצי לחלק ל2, שימו לב, אני רוצה אפילו להיות מסוגל לערב מספרים שלמים, אינטג'רים, יחד עם בעצם ליצור אלגברה מעורבת. את כל זה אנחנו צריך ליצור מצב שהדבר הזה יעבוד, שאם אני אכניס פה חצי לחלק ל2 ועוד 2/3, חצי לחלק ל2 ועוד 2/3, ייתן את התשובה. איך אני עושה את זה? זה בעצם, בואו נעשה את זה, 2 ועוד 2/3, יש לנו 8/3, נכון? חצי לחלק ל8/3, זה כמו חצי כפול 3/8, שווה 3, ומה, איפה טעיתי פה? חצי לחלק, לא, כן, בסדר. אוקיי? זה יהיה השלב הסופי. זה לא בתוך השמה? אם היינו רוצים ליצור rational לא, למעשה הרעיון זה שהפעולה הזו כשלעצמה, היא תיצור ותחזיר אובייקט חדש של rational, נכון, אם הייתי רושם פה למשל x שווה, אז x היה אובייקט בעצמו, rational, של 3/16. אנחנו רוצים בעצם ליצור מצב שאני יכול לבצע אלגברה עם ה-rationals האלה שאותם אנחנו יוצרים. כי מה הרעיון? אם אני אצור מחלקת rational שיודעת לייצג חצי ו2/3, זה נחמד, אבל אני רוצה להיות מסוגל לבצע עליה פעולות. אני רוצה שאם אני אחבר שני rationals, שני מספרים רציונליים, אני אקבל תשובה כמספר רציונלי. הרי כל הפעולות, כפל, חילוק, חיבור וחיסור בין מספרים רציונליים, מניבים כתוצאה גם מספר רציונלי. אבל כרגע אין, זה לא נתמך כל הפעולות האלה. אם אני אנסה לעשות את זה עכשיו, אני אקבל הודעת שגיאה. למה שתוכל לחלק אובייקט של מחלקת rational? באיזה זכות אתה מבצע חילוק על אובייקט של מחלקת rational?
אנחנו ניכנס לזה ונראה איך אנחנו יכולים להגדיר את הפעולות האלה ואיך הן פועלות על אובייקטים של rational. אז בואו, אולי זה כרגע נראה ככה באוויר, בואו נצלול לכתיבת המחלקה, זה יותר ברור. בואו נתחיל מהפשוט. מחלקת rational, קוראים לה קלאס. rational, מעולה. יש לנו n ו-d עבור מונה ומכנה. נומרטור, מונה, ו-denominator, מכנה. זה n חלקי d. אם אני רוצה לייצר מספר רציונלי, אני צריך את שני הפרמטרים האלה. וזה מה שהבנאי עושה. מאוד פשוט. כבר עכשיו, אחרי הדבר הזה, אני יכול לבוא ולרשום R1 שווה rational עם 1.3 וזה יהיה מצוין. ייצג לי שליש, אבל אני יכול גם לעשות את הדבר הזה. 1.0 וייצר לי ביטוי בלתי חוקי, נכון? נטפל בזה עוד מעט. לא נרצה לאפשר לייצר את הדבר הזה. מי בעצם יגדיר את זה? מי ימנע את היצירה הזו? הבנאי. יואש. כן. ואם זה אותו מספר פעמיים, זה גם לא טוב, כי זה מספר שלם כבר, לא? נכון, עכשיו אתה צודק, אני רוצה שבעצם rational שה-n וה-d שלו שווים אחד לשני, הוא בעצם, או מעבר לזה, אני רוצה להיות מסוגל לייצג גם מספר שלם כ-rational. כל מספר שלם הוא גם מספר רציונלי, כשהמכנה שלו הוא אחד. וכמובן גם אחד, אם זה יהיה לי נניח, מה שאתה שואל פה זה בכלל דבר כזה, האם 3 לחלק ל-3 זה אותו דבר כמו 4 לחלק ל-4. אנחנו יודעים שמבחינה מתמטית כן, כי זה למעשה 1. אבל אנחנו צריך להחליט האם אנחנו רוצים להבדיל בין זה לזה. זה גם משהו שתלוי בנו. אבל אנחנו נרצה לאפשר, ונניח הלקוח שלנו אומר לא. מבחינתי, 3 לחלק ל-3 זה לא כמו 4 לחלק ל-4. כי 3 לחלק ל-3 זה 3 משאיות לחלק ל-3, 3, לא משנה מה, יעדים. נגיע לזה, אבל כל מה שאתם אומרים פה זה חשוב, וזה דברים שצריך לקחת אותם בחשבון כשבונים את המחלקה. עכשיו, עד עכשיו לא דיברנו על יותר מבנאי אחד, אבל רגע, יש היגיון מאוד מאוד מאוד, בוא נקרא לזה, מאוד הגיוני לאפשר לי לייצר מספר רציונלי ביותר מדרך אחת, אוקיי? וזה בדיוק מה לא בדיוק, אבל מה שהתחלתי להגיד קודם. כדי לייצר את המספר הרציונלי 5, שהוא למעשה 5 לחלק ל-1, אני רוצה להיות מסוגל בעצם לאפשר את הדבר הבא. זה נכון שאם אני אפעיל את rational עם 5.1, אני אקבל 5.1, אבל אני רוצה שגם זה יעבוד. למה לא בעצם? אני רוצה שאם המשתמש יפעיל את הבנאי עם פרמטר אחד בלבד, הוא יקבל אוטומטית את הפרמטר השני, המכנה 1. יש לכם רעיון איך אפשר לעשות את זה? עם איזה מנגנון אפשר להשתמש פה? תעשה מתודה בתוך שמגדירה את זה. יש לנו כבר בנאי, אני מזכיר, יש לנו כבר בנאי, וכרגע, אני אחזור רגע לשקף הקודם. אפשר לעשות עוד בנאי. אוקיי, עוד בנאי זה אומר לכתוב עוד שיטה בדיוק באותו שם, וזה פחות, זה לא עובד ככה בפייתון. בפייתון יש מנגנון אחר שמאפשר לנו אין פה להעמיס. ברירת מחדל, כמו בדיוק, בדיוק, יש פה בדיוק ברירת מחדל. מה יקרה אם אני אוסיף d שווה 1? אז אם לא יהיה פרמטר נוסף, אוטומטית יהיה שווה ל-1, ולכן... אפשר לבנאי להוסיף ברירת מחדל? בטח, בנאי זה שיטה לכל דבר. אם אני אוסיף פה ברירת מחדל, חוץ מלסלף, אסור לגעת בו, אנחנו כמובן יכולים לעשות את זה, ולא רק שיכולים, אנחנו גם בשפות אחרות? בנאים, קודם כל בשפות אחרות אין ברירת מחדל, למשל בג'אווה ו-C# לא קיים דבר כזה ברירת מחדל. בשפות אחרות משתמשים במנגנון שנקרא העמסת שיטה, זה בעצם אומר אני יכול ליצור כמה שיטות, כמה בנאים, כן, אוקיי. אני יכול ליצור כמה שיטות באותו שם, כל עוד החתימה שלהם, הפרמטרים שלהם לא זהים. כן. זה בג'אווה, סמסטר הבא. קודם כל בוא נתחיל מזה שאם אני
אם אני פשוט יבוא ובתמימותי אגיד, רגע, בוא ננסה. מה הטעות פה? זה שכרגע, כמו שראיתם, הבנאי מחויב לקבל שני פרמטרים, ולכן אני אקבל פה הודעת שגיאה, חסר לנו אחד. אז הנה, כבר הבנו את הפתרון. נוסיף פה ברירת מחדל, d שווה ל-1, וזה יעבוד לנו מצוין. וזה יעבוד בשני המקרים, גם זה וגם זה. ריבוי בנאים, זה בעצם שירות למשתמש, למי שיפעיל את החבילה הזו. אנחנו נמכור אותה אחר כך למי שרוצה להתעסק עם מספרים רציונליים, ונגיד לו, תקשיב, נכון שחמש זה 5 לחלק ל-1, אבל אנחנו תומכים גם בדרך הזו לייצר מספרים רציונליים, כשירות, אנחנו נשים לך ברירת מחדל 1. עוד מקרים? מה לגבי העניין הזה? לא טוב. אני לא רוצה לאפשר יצירה של 5.0. זה לא if או מנגנון של try. נכון, אנחנו יכולים להשתמש פה במנגנון של try לחלוטין, אה, אבל למעשה, כן, אנחנו יכולים גם להשתמש פה במנגנון של try ולעשות exceptions וכך הלאה, אבל בוא נגיד שאנחנו לא רוצים להסתבך עם זה עכשיו, אנחנו נעשה את זה בדרך הישנה והטובה, if. יש לנו פה בעצם בנאי, שהתפקיד שלו זה ליצור אובייקט חדש, והתפקיד שלו גם להיות שומר הסף, ולא לאפשר יצירה, ודרך אגב זה משהו שלא היינו יכולים להשיג אם בכלל לא היינו יוצרים מחלקת rational, אלא היינו אומרים, מה הבעיה? אתה רוצה לעבוד עם מספרים rationals? תעבוד עם x ו-y, עם שני אינטג'רים. אתה רוצה הרבה מספרים רציונליים? תעבוד עם שני ליסטים של 1, 7, 3, 9 ומכנה. זה יהיה מונה, זה יהיה מכנה. זה n, זה d. אבל שימו לב, פה אף אחד לא יכול למנוע ממני לעשות את זה. ואז יצרתי פה מספרים, מה שנקרא, בלי בקרה. הבקרה נמצאת בתוך הבנאי. זו עוד דרך שלנו ליצור פה בעצם מצב שלא, אם d שווה ל-0, תראו, עכשיו פה אם היינו רוצים להשתמש במנגנון של try ו-accept ולזרוק הודעה, היינו יכולים ליצור הודעת שגיאה. פה מה החלטנו לעשות? מי שמנסה להכניס 0, אני מכניס לו 1. בעצם אני אעדכן את זה, והדרך שלי לפתור את זה זה לעדכן את המכנה ל-1. אם זה דרך הכי טובה, אני לא חושב, כי אם מישהו יעשה את זה ויתעלם מההודעה, והוא יחשוב שהוא יצר את הרשיונל הזה, והוא יקבל בסוף רשיונל אחר, כן, זה לא המספר שהוא התכוון. נכון, הוא לא התכוון לזה, אבל הנה, הוצאנו לו הודעה ומבחינתנו פתרנו את זה, כי עכשיו אני לא רוצה להיכנס פה אבל בדיוק כמו שאמרת, המנגנון של try accept עם exception זה הדרך הנכונה לעשות את זה. אבל גם זה פותר מבחינתי את העניין, לא מאפשר ליצור מכנה 0, מה יקרה אם בכל זאת ייצרו אובייקט עם מכנה 0, יהפוך ל-1. אוקיי, עכשיו תראו, אם אני בעצם ארצה אחר כך להציג את P, אנחנו עוד לא הגענו למצב של אם אני אעשה את זה כרגע, זה עוד לא נתמך. אם אני אעשה את זה בשלב הנוכחי, אני אקבל פה בעצם את התוכן של P, שהוא הכתובת בזיכרון. תכף נראה איך אנחנו מתערבים ומשנים את העובדה שפרינט של אובייקט, אנחנו נגדיר מה הדרך בעצם להציג אובייקט. זה יהיה בתוך שיטה מסוימת, מאוד מאוד ספציפית, שבעצם אנחנו עוד מעט נדבר ונגדיר אותה. אבל נניח וכבר עשינו את זה, עוד לא עשינו את זה, אז כשהמשתמש ייצר rational עם 0, הוא יקבל בעצם 1 בפועל. הנה, דרך אגב, זה בדיוק מה שכתבתי. זה לא רעיון טוב לשנות את הנתון בעצמנו כדי לפתור את הבעיה. exception זה הדבר הנכון. שמתם לב לזה בעצמכם. מה זה אומר exception? exception זה בעצם לזרוק הודעת שגיאה. אני הבנתי. מחזיר אותך נגד לשיעורים לך. שדיברנו על try accept עם זריקת הודעה, אז פה בתוך ה-if, במקום לעשות print, הפרינט הזה, אנחנו יכולים לעשות את הפרינט הזה, אבל throw exception, זריקה של בעצם, לא זוכר
סינטקס המדויק, אבל לעבוד פה עם שגיאות מערכת. Zero Division Exception, זה אפילו קיים ב-exception הזה. טוב, בואו נעשה עוד שקף הזה ונצא להפסקה. הנה, אפילו מה שאמרתי פשוט מתורגם פה. יותר נכון לעשות raise zero division error. ויודעים מה? גם אם אנחנו לא עושים try ו-accept, המשתמש, תשימו לב, זה בעיניי הרבה יותר נכון. הדבר הזה יוצר zero division error, חלוקה באפס. שימו לב איך אנחנו יצרנו פה מצב שהמחלקה שלנו, שאנחנו בנינו אותה, אגב, לא היה שום דבר שבעצם טכנית מונע מדי להיות אפס, אבל זה היה משהו לא מוגדר. ולכן זאת הדרך הנכונה, עם ה-exception, וכמובן המשמעות היא שאם המשתמש ירצה לייצר אובייקט חדש של rational, הוא יודע שהוא נכנס פה למצב של אופציה ל-zero division error, ואז היינו עוטפים את היצירה של האובייקט ב-try ו-accept, ואז היינו בעצם מנהלים וסוגרים את המעגל של טיפול בשגיאות. אבל שוב, אני הלכתי עוד צעד אחד, יצרתי פה יכול אבל מצב, להסביר את ה-Zero Deviation Error? כאילו, לא צריך לרשום את ה-Try ו-Accept ממש? לא, או אז אני אסביר. ה-try ו-accept זה בעצם למנוע מצב, זה למנוע את המצב הזה. מלכתחילה אנחנו יצרנו את המצב הזה, כאן יצרנו את המצב הזה. raise zero division error זה בעצם זרוק הודעת שגיאה, תוציא את הפלט של השגיאה. למה זה עשינו את זה? פונקציה בפני עצמה? כן, זה המנגנון של raise exception. פשוט השיטה, בעצם הפקודה raise, zero division זה סוג הארור הספציפי, אוקיי? כרגע עוד לא טיפלנו עם try ו-accept, אלא עשינו פה מצב שהבנאי עשוי לזרוק הודעת שגיאה. אם אני הבנתי. מסתפק בזה, סבבה. אבל כמו שאמרתי, אם אנחנו רוצים, ואני לא אחזור עכשיו ממש לכל התהליך הזה, אז אנחנו צריכים לעשות פה try עבור הדבר הזה, ולעשות פה accept של zero division error, ולהגדיר מה אני רוצה לעשות, למשל, להכניס אותו פה ללולאה. זה גם יכול להיות מצב שהייתי מכניס אותו ללולאה, שאומרת לו לא, try again. בסדר? אבל זה כבר עניין של איך אנחנו רוצים לא, לטפל בה. לא חיברתי שאפשר לקרוא ל-Raise לבד בלי ה-Try ו-Accept, אבל בסדר. לא, לא. raise, הוא לא חייב לבוא עם try ו-accept. raise זה בעצם לזרוק הודעת שגיאה. לפעמים זה קיים אוטומטית, למשל הפעולה, חילוק, יש לה באופן אוטומטי את הבדיקה שהמכנה הוא 0 ואז זריקת הודעה, או שאנחנו דואגים לזרוק הודעה בעצמנו. אוקיי. אז הנה עכשיו הדבר הבא, יצרנו את האובייקט הזה, ה-D וה-N שלו, לא משנה פה זה ממש לפחות אמורות N ו-D, קראנו לזה N ו-D ולא נומר וכך הלאה. בפועל מה יקרה אם אני אעשה Q או print Q, כמו שאמרנו, וכבר חווינו את זה פעם על אובייקטים שאני מציג אותם, או לא יודע אם חווינו, אבל זה ככה, זה הלכה למעשה מה שקורה. כשיש ניסיון בפייתון להציג אובייקט, למעשה מה שפייתון עושה, הוא ניגש לאיזושהי שיטה מאוד ספציפית, שאם לא דאגנו לממש אותה בעצמנו, יש לה ברירת מחדל, וזה בעצם שיטה שמגדירה איך אובייקט מציג את עצמו בצורת סטרינג. זה בעצם שיטה שממירה אובייקט לסטרינג. תשימו לב, למה שאנחנו עושים פרינט לנניח x שווה 1? אם אני עושה פרינט ל-x, אני מקבל 1, אבל 1 למעשה זה אינטג'ר. איך פרינט יודע להתמודד עם אינטג'ר? מכיוון שלאינטג'ר יש ממומשת השיטה, שתכף אני אדבר עליה, שהיא בעצם מגדירה איך להמיר אותו באופן אוטומטי לסטרינג, וזה מאוד פשוט, פשוט תציג את התו שמייצג אותו. מה, כרגע, מאחורי הקלעים אתה מתכוון? מה? לא הבנתי? לא הבנתי מה אתה אומר, שזה מאחורי הקלעים כאילו ממיר אותו? זה מאחורי הקלעים. אנחנו למעשה עשינו את זה, אבל דרך אגב, פרינט יודע בגדול,
חייב לקבל מחרוזת, הוא חייב לקבל סטרינג. פרינט זה להציג משהו על המסך. מה אפשר להציג על המסך? רק מחרוזות. למה בכל זאת זה יתאפשר לנו להציג אינטג'רים? כי עבור אינטג'ר יש מאחורי הקלעים, בדיוק כמו שאמרת, שיטה שמגדירה איך לייצג אותו כמחרוזת. השיטה הזו, שתכף נדבר עליה, כרגע ברירת מחדל שלה עבור אובייקטים שאנחנו יצרנו בעצמנו, זה הכתובת בזיכרון. ברירת המחדל של הצגת אובייקט, במקום להגיד, אני לא יודע מה לעשות עם זה, אני אקבל הודעת שגיאה, במקום שהדבר הזה ייתן הודעת שגיאה, כי באיזה זכות אתה מעביר את Q, שהוא אובייקט שאתה יצרת אותו, לפרינט, מה אתה מצפה שיקרה? אני מצפה שיקרה ככה. אז תדאג לזה שזה יקרה ככה. כל עוד לא דאגנו לזה, כלומר לא יצרנו בעצמנו את השיטה to-string, שתכף אני אדבר עליה, אז ברירת מחדל זה להציג את הכתובת בזיכרון. כי מה יש בוודאות לכל אובייקט, לא משנה מאיזה סוג הוא, rational, dog, cat, student, point, כתובת בזיכרון. ולכן ברירת המחדל זה להציג את הכתובת בזיכרון. אי אפשר לעשות פשוט פרינט פרס או משהו כזה? אתה יודע, שזה לא, תמיד... פרינט פרס לא קשור פה לעניין הזה, כי פרס זה בעצם אומר שבעצם תפעיל את המחרוז שלך כשורת קוד, זה משהו אחר. בואו נראה לכם בעצם איך בעצם פותרים את הבעיה הזו. שוב, מצב נוכחי, פרינט של אובייקט, לא משנה דרך אגב, point, rational, כל מה שנכתוב בעצמנו, ייתן לנו את הכתובת בזיכרון. זה לא מה שבאמת מעניין אותי. איך אני הופך את זה לדבר האמיתי? זאת השאלה, וכאן התשובה. שיטה. כן, אני אמרתי to string, ושוב פעם, לצערי, אני מבלבל קצת בין Java לפייתון, זה לא to string זה שייך לעולם הג'אווה. שיטה, ותשימו לב, שיטה שנדבר עליה אחרי ההפסקה, שזאת שיטה ייחודית, שנקראת represent, שכל מה שהיא עושה, תשימו לב, זה מחזירה מחרוזת, היא מחזירה מחרוזת, שמייצגת את האובייקט. פה אנחנו יכולים להחליט אם זה יהיה קו נטוי, או אני רוצה כוכביות, כל מה שאני רוצה אני יכול לצקת לתוך השיטה הזו, ומה שהופך אותה לשיטה מיוחדת, זה העובדה שכשיש ניסיון של פייתון להמיר אובייקט למחרוזת שמייצגת אותו, אז הוא ניגש לשיטת רפרזנט. אם שיטת רפרזנט לא כתבנו אותה בעצמנו, כמו פה, יש לה ברירת מחדל. יש איזשהו מנגנון שמאפשר לשיטות מסוימות, השיטות האלה, דרך אגב, גם לאינית יש ברירת מחדל, שאל פשוט תיצור אובייקט בלי להכניס שום פרמטרים. ולכן, אחרי שאנחנו עושים את זה, הנה, פתרנו. דרך אגב, זה גם, בשני המקרים זה יעבוד, גם אם אנחנו פשוט נציג את המשתנה, אנחנו נראה את זה בפרומפט, או נעשה פרינט של Q. אם פתאום בא לי שזה לא יהיה 2 ככה לחלק 3, אלא זה יהיה נניח 2 חץ 3, סתם דוגמה, אני בא לפה ומשנה את זה למה שאני רוצה. אבל זה שיטה שאנחנו בונים, או שזה נכון? משהו לא, מובנה במערכת? זאת שיטה בעצם מה שאמרת, שתי התשובות נכונות. זאת שיטה שאנחנו יוצרים, אם אנחנו רוצים לשלוט בעצמנו, ואנחנו רוצים, ויש לה ברירת מחדל במערכת, שעבור אובייקטים זה תמיד יהיה הכתובת שלהם בזיכרון. זה ה-official string representation. אז כמובן שנרצה להתערב בזה. בסדר? תודה. אוקיי, בבקשה, בוא נעשה הפסקה. נרשום פה את שעת החזרה. יש שאלות לפני שיוצא להפסקה? בעצם תעשה אוברייד לשיטה שכללית. בדיוק. אם כבר מדברים על זה, אז השיטה הכללית, לא כללית, אלא השיטה שמגיעה ממחלקת... מהמחלקה הגבוהה יותר, כן. כן, אנחנו לא ניגע פה בקורס הזה בהורשה, זה בעצם מה שירד לנו, חלק המשמעותי, אז זה פחות רלוונטי, הורשה וכאלה אתם תקבלו סמסטר הבא בכמויות. טוב.
טוב, אנחנו חוזרים. אז כמו שאתם רואים, אנחנו לאט לאט מעבים את המחלקה, מוסיפים עוד פונקציונליות, בהתאם בעצם לדרישות. למשל, זה יכול משהו קלאסי לדרישה של לקוח, איך הוא רוצה להציג את נניח מוצר שלו. במקרה הזה, פשוט בקסלש בין שני המונה חלקי המכנה. עכשיו, יש פה איזשהו ניואנס כזה קטן, אני לא רוצה שניכנס אליו יותר מדי, אבל יש בעצם שתי שיטות שאחראיות על ייצוג מחרוזת, כלומר על ייצוג אובייקט באמצעות מחרוזת, אחד STR ואחד represent. בשורה התחתונה, אלה הם שתי שיטות שנועדו לאפשר שתי דרכים שונות לייצג אובייקט. פעם אחת עבור מתכנתים עם מידע פנימי, כמובן שגם לא מעניין אותנו הזיכרון, אלא הדברים שאנחנו נרצה לראות בתור מתכנת על האובייקט שלנו, ודבר שני, בתור בעצם משתמש, איך המשתמש היה רוצה לראות, שזה בעצם החלק היותר עקרוני. בגדול, יש אפשרות בעצם לעשות הבדל, או לממש את זה בצורה שונה, אבל אם אנחנו נממש את represent, אז למעשה ברירת המחדל של STR זה יהיה אותו represent. בשורה התחתונה אנחנו נעבוד עם מימוש של represent, שהוא בעצם, זאת בעצם שיטה שהיא גם מגדירה ל-STR איך להיות, ואז אנחנו מכוסים מכל הכיוונים. יש פה קצת המחשה, מה קורה עם... אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה קצת, בעיניי קצת מיותר. אנחנו פשוט מאוד, כדי לממש את התצוגת אובייקט כמחרוזת, נעבוד עם represent, ובזה גם אנחנו פתרנו את הבעיה גם עבור STR. אבל שוב, אם רוצים ויש דרך ויש אפשרות, לבצע שתי אופציות שונות להצגה של אובייקט. חשוב שבכל זאת תכירו את זה. כמו שאתם רואים, אני לא אתמקד בזה, זה אומר שזה פחות עקרוני כרגע. אוקיי, אז מה אנחנו כבר יודעים לעשות? אנחנו יודעים לעשות כבר את הדברים הבאים, ליצור אובייקט, בנאי, בעצם ליצור אובייקט לא רק בדרך אחת, ביותר מדרך אחת, כלומר גם מספר שלם, וגם בעצם את הבקרה של חילוק באפס, ואנחנו יודעים גם להציג בעצם פרינט של rational. הדברים הבאים החשובים שאנחנו צריכים לעשות זה לממש את כל הפעולות, חיבור, חיסור, כפל וחילוק על rationals. כרגע אם אני אנסה לבצע את הפעולה הזו, אני אקבל הודעת שגיאה. עכשיו, מה שאמרתי לכם קודם, זה שלמעשה מאחורי האופרטורים הבסיסיים, חיבור, חיסור, כפל וחילוק, בעצם האופרטורים שיש עבורם ממש תו מיוחד שהוא מייצג אותם, זה מכיוון שיותר נוח לעבוד ככה. ובעצם הדבר הזה זה קיצור של הדבר הזה, כאשר השם של הפונקציה הוא פלוס, או של השיטה. אנחנו לא יכולים באמת לקרוא לשיטה פלוס, בסדר? כי זה תו שהוא לא חוקי מבחינת קריאה לשיטות, אבל בפועל הדבר הזה זה תפעיל על בעצם האובייקט השמאלי, את הפעולה, ותעביר כפרמטר את האובייקט הימני. זאת אומרת, יש פה עניין כזה. שוב, בפייתון, בניגוד לנניח Java או C#, הכל זה אובייקטים. גם אינטג'רים זה אובייקטים. ואין פה עניין של משתנה פרימיטיבי. ולכן, גם עבור אינטג'רים, יש מימוש שתכף נראה איך קוראים בפועל לשיטה הזו, שמאפשרת לנו להגדיר מה קורה שמפעילים על אחד את השיטה פלוס עם הפרמטר 2. זה למעשה יהיה הסלף שלנו, וזה יהיה האדר. אז קודם כל הבנו שפלוס, כפל, כל הסימנים האלה המיוחדים, זה מה שמייחד אותם זה רק שיצרו עבורם מנגנון של כיתוב שאנחנו יותר רגילים לעבוד איתו. יותר נוח לעבוד עם זה מאשר עם מה שנמצא פה למטה. אוקיי, אז אחרי שאנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים למעשה שיש שיטות שמגדירות בדיוק מה לעשות
כשנפעיל בעצם אנחנו צריכים לממש את השיטות האלה, זה כל הרעיון. ולא לא רק שיטות של חיבור, חיסור, כפל וחילוק, אלא גם אופרטורי השוואה, קטן, גדול, שווה, שווה ושונה. כלומר, אנחנו נוכל גם להגדיר בין מספרים רציונליים גדול, בעצם את ההשוואות, גדול, קטן. למה זה חשוב? כי אז נוכל לבצע בדיקה, או מיון אפילו, של מספרים רציונליים, לפי הערך האמיתי שלהם. קודם כל, מה הבעיה? כמו שאמרתי, אם אני אנסה לעשות את זה ככה, מה שנקרא, למה לא? אולי זה יעבוד. לא, זה לא יעבוד. זה בניגוד ל-represent, זאת לא שיטה שיש לה ברירת מחדל שמגדירה מה לעשות. בסדר? וזה פשוט לא ממומש, לא קיים, ולכן אנחנו מקבלים הודעת שגיאה. מה לא קיים? האופרטור פלוס לא מוגדר עבור מחלקת rational. אז בואו נגדיר אותו. והנה בעצם כל כן. זה בגלל שהסלש הוא סטרינג, ואז אנחנו לא יכולים בעצם, אנחנו צריכים להפוך את זה לסוג של מספר. לא בגלל שהסלש הוא סטרינג, אלא בגלל ש-P ו-Q הם אובייקטים, ויש להם, למעשה, אני צריך להגדיר מה קורה, תשימי לב, זה לא כזה פשוט, חצי ועוד שליש. יש פה עניין של מכנה משותף, נכון? וכך הלאה. זה לא בגלל שברפרזנט יש בקסלש. גם אם הייתי, הרפרזנט בכלל לא חלק מהסיפור פה. פה זה העובדה שדרך אגב, נניח והיינו עכשיו, סתם דוגמה, יוצרים קלאס דוג וקלאס קט. מה היה קורה אם הייתי מחבר דוג ועוד דוג? קודם כל אין לזה היגיון גם, אני לא רוצה להיות מסוגל, אני לא רוצה בכלל לממש את פלוס על מחלקת דוג וקט, אבל אני כן רוצה לממש את פלוס על מחלקת rational. אבל פייתון לא יודע, מבחינתו אין לו מושג ש-rational זה מייצג מונה וזה מייצג מכנה. ולכן אנחנו צריכים להגדיר מהי פעולת החיבור, כלומר שיטה של מחלקת rational, שתכף נראה בשקף הבא את השם שלה, שמגדירה מה לעשות כשנבצע חיבור בין שני rationals, כאשר, תשימו לב, יש פה תמיד את העניין של ה-self וה-other, ויכול להיות שאנחנו צריך לטפל שני המקרים וכך הלאה, ואולי נרצה גם לערב פה, כמו שראיתם קודם, מספרים שלמים. זה כל מה שאנחנו בעצם נעשה עכשיו, וקודם כל זה לראות מה השמות של השיטות, והנה, השיטות האלה שוב, שמגיעות עם השני אנדרסקור, שיטות מערכת כאלה, שבעצם מתייחסות לפלוס הזה. אוקיי, add, נגטיב זה שלילה, subtract, multiplication, חילוק שלם וחילוק רגיל, או חילוק רגיל וחילוק שלם. בעצם כל הפעולות האלה שראינו, הן בפועל הפעלה של השיטות האלה. ותשימו לב, העובדה שאני יכול לבצע פלוס בין שני אינטג'רים זה כי במחלקת אינטג'ר מוגדרת השיטה add. אוקיי, מעולה. מה שחשוב גם לזכור זה שמה אני רוצה בפועל ש-P ועוד Q יעשה? הוא למעשה... לא? אני רוצה שהוא יחבר את P ועוד Q. החיבור של P ועוד Q שהם שני rational, מהו? מה הטיפוס שלו? גם אותו דבר, גם rational. rational, בדיוק ככה. אז בעצם אנחנו עכשיו מבינים שבתוך מחלקת rational אנחנו צריכים לממש את השיטות האלה ולדאוג שהם יקבלו self ו-other, הראשון יהיה self, השני יהיה other, והערך המוחזר שלהם, return, צריך להיות בעצמו גם אובייקט חדש. כלומר, פה אני רוצה אובייקט חדש של rational, שאם אני ארצה אני אוכל להכניס אותו לתוך משתנה חדש, או פשוט מאוד לעשות לו print. אבל הרעיון זה שהשיטות האלה, כל השיטות שאנחנו רואים פה, אלה הן שיטות שהן שיטות, ולכן הן מקבלות את self. לרוב הם צריכו לעבוד עם עם other גם, חוץ מנגטיב, נכון? שכדי לעשות נגטיב לא צריך other, והערך המוחזר שלהם יהיה בעצם new rational, או
אובייקט חדש של rational. אז בואו נסתכל. בואו רגע נסתכל על הנוסחה, מכנה משותף, נכון? ואז יש לנו פה D ו-B. הנה הנוסחה. בזה אנחנו נשתמש. add, מקבל self ו-other. self תמיד יהיה השמאלי, כי אני אזכיר לכם, זה למעשה שקול ל-Q, נקודה, add עם R. ובעצם אני רוצה, עשיתי את זה בשורה אחת, שיצרה והכניסה ל-rational החדש שיצרנו. בואו נסתכל רגע על זה בצורה נקייה. מה זאת אומרת ליצור את הפתרון של זה? זה המונה החדש, וזה המכנה החדש של מי? של rational חדש. כלומר, תיצור אובייקט חדש. איך יוצרים אובייקט? משתמשים בשם המחלקה. מה מעבירים לו בתור מונה? מה שאני רוצה. אצלי זה self. self אצלנו זה ה-Q, נכון? זה בעצם לכפול את המונה כפול המכנה, זה, ועוד מכנה כפול מונה. בעצם פה אני יוצר פסיק, זה המונה של ה-rational החדש, והמכנה שלו זה פשוט כפל בין המכנים. מה זאת אומרת כפל בין המכנים? של self ושל other. בסדר? אז כל מה שאתם רואים פה זה בעצם שליפת המונה מכנה, מונה מכנה של הסלף והאדר בהצלבה. כלומר זה בעצם הנוסחה הזו, ותיצור אובייקט חדש של rational ותחזיר אותו. ולכן כשאני עושה דבר כזה, אז מה שקורה זה שנוצר אובייקט חדש של חצי ועוד 2/3. איך? בוא נסתכל. תיקח את המונה של סלף, תיקח את המונה של סלף, תכפיל אותו במכנה של other, זה self וזה other. אז 1 כפול 3 ועוד 2 כפול 2, עולים פה 7. תייצר אובייקט חדש שהמונה שלו הוא 7 והמכנה שלו הוא 6. הדבר הזה נמחק ובמקומו מופיע אובייקט חדש שלא בחרתי להכניס אותו לתוך משתנה, אלא בחרתי פשוט ליצור אותו, להציג אותו, נכון? כי זה בעצם סוג של פרינט, ולמעשה אני השתמשתי פה גם על הדרך ברפרזנט, נכון? הדבר הזה הוחלף באובייקט החדש של 7 שישיות. אם הייתי רוצה לשמור לתוך משתנה x, הייתי צריך להוסיף פה גם השמה, x שווה. אז עכשיו יש לנו בעצם, מימשנו את החיבור בין שני rationals, שזה יפה. שימו לב שיש פה סימטריות, זה לא משנה אם אני אעשה Q ועוד R או R ועוד Q, כי אין הבדל, לסלף ולאדר אין תפקידים שונים אחד מהשני. בחיסור כן יש איזו משמעות, ממי אני מחזיר את מה. אז באותו אופן אנחנו נממש גם את שאר השיטות. נגטיב שמקבל רק סלף, יוצר עבור נניח עבור שליש, אני רוצה ליצור מינוס שליש. מה זה מינוס שליש? זה פשוט לקחת את המונה או המכנה, אנחנו בוחרים פה לקחת את המונה, לכפול אותו במינוס 1 וליצור, שימו לב, זה גם הרעיון של ה-immutable, אני לא משנה את סלף נקודה מונה וסלף נקודה מכנה, אני יוצר אובייקט חדש, שהמונה שלו זה מינוס המונה המקורי, והמכנה שלו אותו דבר. בסדר? למה אני תמיד שם את הסימן במונה? יותר נוח לי ככה, אני עקבי. Subtract, תשימו לב עכשיו, אחרי שמימשנו את פלוס ואת נגטיב, אני יכול בעצם לתחמן קצת, ולהגיד שסלף ועוד other זה כמו סלף ועוד מינוס other. מינוס other כבר קיים פה ממומש.
זה בעצם מנע ממני את הצורך לעשות שוב פעם את המכנה משותף וכך הלאה. בסדר? סאבטרקט ברור, השיטה של סאבטרקט שמקבלת נניח חצי פחות שליש, הפחות הזה זה בעצם מפנה לסאבטרקט, זה החיבור ביניהם. ובעצם אני מפעיל פה את השיטה של עד. למה? כי יש פה את הסימן פלוס. אז זה בעצם עושה דבר כזה. הוא אומר, תיקח את אותו סלף, שהוא החצי שלי, ותחבר אותו עם מינוס האדר. קודם כל השקילות פה היא ברורה. חצי פחות שליש זה כמו חצי ועוד מינוס שליש. למה נוח לי להשתמש בזה? כי ועוד, כלומר פלוס, כבר קיים, שקף הקודם, והמינוס הזה כבר קיים פה. אז מה בעצם יקרה? קודם כל זה יהפוך להיות מינוס 1 לחלק ל3, ואחר כך אני אעביר לעד את חצי, ועוד מינוס 1 חלקי 3, ואז הכל מסתדר, כי זה 1 כפול 3, ועוד מינוס 1 כפול 2, שגם שם יהיה בעצם פעולת מינוס, חלקי 6, שישית. למה חשוב לי להשתמש כבר בשיטה שעשיתי? זה יותר הגיוני, יותר נכון, במקום לממש את זה שוב, ואז אולי לטעות בדרך וכך הלאה, ואם אני ארצה לתקן משהו, אני אתקן את זה בפלוס. חיבור זה כמו, חיסור זה כמו חיבור של הערך הנגדי. לגבי מכפלה, יותר פשוט, נכון? כי מכפלה של שני rationals לא צריך מכנה משותף. מונה כפול מונה, מונה כפול מונה, מכנה כפול מכנה. כשאני רוצה לכפול את self כפול other, אני שולף את המונים, מכפיל אותם, מעביר אותם כפרמטר ראשון ביצירת האובייקט החדש, הלא הוא המונה, המכנה זה כפל המכנים, והכל בסדר. תשימו לב, בחילוק, אוקיי, חילוק בעצם רגיל, יכולתי גם לעשות פה שיטה שהופכת מונה ומכנה, לא עשינו את זה פה, שיטה שבעצם מייצרת את ההופכי, כי אנחנו יודעים שחילוק בין שני שברים זה כמו כפל בהופכי, אבל במקום זה פשוט עשינו את הדבר הזה, הצלבנו, בואו נראה את הדבר הזה בצורה של ערך, דוגמה ספציפית, שליש לחלק לנניח שני שביעיות, זה למעשה, אנחנו יודעים שזה כמו שליש כפול 7 חצאים, ולכן זה המונה כפול המכנה, מונה של סלף כפול המכנה של סלף, אוקיי? כמונה, כלומר 1 כפול 2 זה המונה החדש, ו3 כפול 7 בהצלבה זה המכנה החדש. אז בעצם עברנו על כל האופרטורים האלגבריים הפשוטים, ומימשנו אותם, שבעצם מאפשר לנו לבצע את שלל הפעולות האלה בצורה, הרי למה עבדנו כל כך קשה? אני רוצה שתבינו, כדי שאני אוכל לעשות את המתמטיקה הזו, ככה, חופשי. Q ו-P הם עכשיו חצי ושני שליש. אם אני אעשה ביניהם, נניח אני אעשה מינוס Q, אני אקבל מינוס חצי. אם אני אעשה Q פחות P, אני אקבל את התשובה בעצם כמספר רציונלי, והכל פה בעצם נתמך וממומש, ולמעשה זה מאפשר לי גם, תשימו לב, לבצע פעולות ביטויים שהם בעצם מורכבים, מכפל, חיבור, חיסור, ואני מקבל במתנה את הקדימויות, כי זה כבר ממומש
בעצם הפרסינג, או למעשה הדרך שבה פייתון יודע לקחת בחשבון את סדר הפעולות, כבר מובנה בפנים. ולכן אני יכול לעשות מתמטיקה, אלגברה פשוטה בין rationals עכשיו, ואני יכול לעשות פה את התוצאה הזו, לחלק במשהו אחר, וכך הלאה. שאלות? יואש, כן, עצם הכתיבה של הפעולות היא זאת שקוראת נכון, לשיטה בדיוק הזאת? ככה, בדיוק ככה. כי אין קריאה לשיטה פה, כאילו אתה קורא רק לקלאס, ואז נכון, כאילו נכון, נכון, חד ברגע משמעית, שקראת לקלאס, זה שקול ל-Q נקודה subtract עם P. למה? חוזר רגע לשקף הקודם. כי זה בדיוק השמות של השיטות, הנה, זה מפעיל את זה, פלוס מפעיל את add, בסדר? זה בדיוק מה שאמרת, זה כיתוב מקוצר, שלמעשה מאפשר לי להשתמש בשיטות האלה בצורה שאנחנו רגילים לכתוב את האלגברה שלנו, במקום הפעלת פשוט שיטות. אני חייבת שיהיה קריאה לקלאס, אבל כדי שהוא לא יעשה נכון, את המחדל. נכון, בדיוק. אין פה ברירת מחדל, ברירת מחדל זה בעצם שהוא לא קיים ואז אני אקבל הודעת שגיאה. הרי ראינו שלפני זה, לפני שמימשנו את ה-add, negative, subtract וכך הלאה, ניסיון לבצע פעולות על על האובייקטים האלה נתנו הודעת שגיאה. שאלות לפני שעוברים עכשיו לשלב הבא של אוקיי, מה לגבי עירוב? הרי הגיוני מאוד שכרגע בתוך המספרים הרציונליים הם מדברים אחד עם השני. אני יכול לייצר, לחבר, לחסר, לכפול, לחלק, יפה. מה לגבי חיבור, חיסור, לערב פה בעצם גם rationals וגם integers? אז בואו נתחיל מהחלק הקל יותר. אם אני ארצה לבצע P שהוא rational, 2/3 ועוד 2, כן, 2/3 ועוד 2, אני זה אצטרך, יהפוך אותו ל2/1, אבל אוקיי, ברציונל. זה בעצם הדרך שאנחנו נפעל בה. אנחנו בעצם נגדיר שחיבור של rational ועוד integer יעבוד. כרגע זה לא עובד. כי כרגע, למה זה לא עובד? בואו ננסה להבין למה זה לא עובד כרגע. אם אני אבצע את זה, אז למעשה אני בעצם מפעיל את p נקודה add עם 2, לא עם אובייקט של rational, 2. ואז הוא ייתקל בשגיאה כשהוא ינסה לפנות ל2 נקודה numerator, ולמעשה השיטה add, בנינו אותה כך שהיא בעצם מצפה לקבל גם self וגם other כאובייקטים של rational. בואו נראה איך פותרים את זה. כמו שאמרת, זה יחסית בקלות, מכיוון שאנחנו יודעים די בקלות להמיר 2 ל-rational השקול שלו, שזה 2/1. אז הנה דוגמה להודעת השגיאה שנקבל אם ננסה לבצע את הפעולה הזו. P הוא rational, 2/3, 2 הוא integer, והוא בעצם מקבל הודעת שגיאה כשהוא מנסה לשלוף, אגב לא מפה, כי הסלף הוא בסדר, אבל other שלנו פתאום הפך להיות int, ולאינט אין שדה שנקרא denominator. בסדר? אז קודם כל צריך לטפל בזה, ואחר כך במקרה היותר קשוח, פה, למה זה מקרה יותר קשוח שהאינט מגיע משמאל? יש למישהו רעיון? אתן לכם פה רמז. זה שקול ל-P נקודה, כמו שהראיתי לכם, add עם 2. זה שקול לאינטג'ר 2 נקודה add עם P. עם זה אנחנו יכולים להתמודד די בקלות, כי זה הראשון, זה פשוט השיטה שכרגע אנחנו יצרנו, add של מחלקת rational. פה אנחנו צריכים איכשהו להתערב ולשנות משהו בתוך add של מחלקת מה? int. וכמובן שאנחנו לא רק שלא נרצה, אלא גם לא נוכל להתערב בזה, כי זה משהו שהוא מובנה ולא ניתן לשינוי,
תכף תראו איך עושים את זה. אז בואו נתחיל מהדרך הפשוטה, כלומר מהבעיה היותר פשוטה. rational פלוס int. וכבר אמרנו שהדרך לפתור את זה זה פשוט להמיר אותו ל-rational של עצמו. זה יחסית פשוט. אז קודם כל, בואו נדבר על זה. אם לא הייתי רושם פה p פלוס 2, אלא p פלוס rational של 2, הפלא ופלא, זה היה עובד. למה? כי זה היה יוצר 2 חלקי 1. מי דאג לזה? מי דאג לזה שזה יהפוך ל-2 חלקי 1? ברירת מחדל. נכון, הברירת מחדל בבנאי, מצוין. אבל אני לא רוצה כשירות ללקוח להגיד לו, תקשיב, אם אתה רוצה לחבר rational עם מספר שלם, אתה תצטרך ליצור את ה-rational, כלומר, עצם העובדה שאני מבקש את זה מהמשתמש, זה קצת, זה לא נראה כל כך, מה שנקרא, נוח ונעים למשתמש. אני רוצה שהדבר הזה יעבוד p פלוס 2. לכן אנחנו נדאג, אנחנו בעצמנו, לבצע את ההמרה בעצם של אינטג'ר ל-rational שלו. ותראו, בעצם אני רוצה לראות לכם את הדרך הראשונה לעשות את זה. אני אומר ככה, השיטה add, אני צריך עכשיו להתייחס למצב שהאדר הוא אינטג'ר. כבר תשימו לב, אני מתחיל בניסיון הראשון, ותכף נראה איפה הבעיה פה. אז אני בא ואומר, אם האדר הוא אינטג'ר, אז תדרוס אותו ב-rational של עצמו. כלומר, אם זה היה 2, אז הוא יהפוך להיות rational של 2. ואז תמשיך כרגיל, כי עכשיו יש לך בעצם self ו-other, שניהם rationals. זה יעבוד עבור 2, אבל מה עשינו בעצם בדבר הזה? קלקלנו, בוא נראה קודם כל מה זה יפתור. פתרנו את הבעיה הזו, כי עכשיו ה-2 הזה הוא בעצם יהפוך להיות rational של 2.1, אבל קלקלנו את מה שהיה קודם, שקודם עבד, מכיוון שאם אני מעביר, אם אני כן עושה rational ועוד rational, אז הוא בעצם מנסה לבצע את הפעולה הזו על rational. כלומר, אם פה היה לי, נניח, אדר היה חצי, אז זה לא יעבוד, מכיוון שפה אני יוצא rational חדש, בהנחה שאדר בעצמו הוא אינטג'ר. אז התשובה פה היא גם פשוטה יחסית, אנחנו יכולים פשוט לבדוק, ורק אם הוא לא rational, אז נבצע עבורו את ההמרה ל-rational. זאת אומרת, אני אקח את הרעיון הזה שעשינו, אוקיי? הנה זה בעצם הבעיה. אז הפתרון זה, אל תבצע המרה אם לא צריך, רק אם הטייפ הוא אינטג'ר. בסדר? כלומר, הפתרון פה זה להוסיף if פה, שבודק האם טייפ של other הוא int, ורק אז תבצע other שווה rational other. ודרך אגב, זה גם יאפשר לנו, אם נרצה נניח שזה יעבוד גם על מספרים, במקרה הזה אין לזה כוח היגיון, אבל נניח על טיפוסים אחרים. כלומר, אם הייתי רוצה ליצור פה המרות לאינט, לדאבל וכך הלאה, הייתי יכול בתוך השיטה הזו לבדוק את הטייפ ובהתאמה. כרגע מבחינתנו, מה שרלוונטי זה רק אם הטייפ שלו הוא, של האדר הוא אינט, אז נמיר אותו ל-rational. עכשיו, איך נדע, כלומר, אני רוצה שנסתכל על שיטה שנקראת is instance, שבזמנו כבר, אני חושב שפעם הראיתי לכם שימוש בשיטה הזו, שבודקת האם אובייקט שייך למחלקה מסוימת. נכון? כי בדיוק זה מה שאנחנו רוצים לעשות פה. איך אני בודק אם האובייקט של other הוא בעצם is instance של int, כלומר, שייך למחלקת int. התשובה היא בגוף השאלה. is instance other int, זאת שיטה, זאת פונקציה, is instance, פונקציה שקיימת, שמאפשרת לנו להעביר אובייקט, פסיק, טיפוס, לקבל true אם other הוא שייך למחלקת int. בעצם בודק האם האובייקט other שייך למחלקת int, ורק אם כן, תמיר אותו.
אם לא, אל תמיר אותו. זה עדיין לא פותר את הבעיה שמישהו יבוא ויעשה דבר כזה. P, נניח שהוא rational, פלוס hello. מה יקרה? האדר שלנו זה hello. הוא אינסטנס של int? לא. אז לא נמיר אותו ל-rational. אבל אנחנו עדיין נקבל הודעת שגיאה פה, נכון? כי אז איפה נקבל הודעת שגיאה? מהניסיון לשלוף, לחלץ מתוך hello את ה-denominator, כלומר, שדות שלא קיימים בו. זה דרך אגב ממחיש את הבעייתיות של פייתון ביחס לג'אווה או ל-C#, שאין לנו פה בעצם הגדרה ברורה של מה הטיפוסים של self ו-other. הבדיקה נעשית תוך כדי ריצה. לא תהיה לי שום בעיה להפעיל קטע קוד כשהראיתי לכם, של P ועוד 2.7 למשל. וגם זה ייתן הודעת שגיאה. למה? כי 2.7 is instant של int, false. הוא יבוא לפה וינסה לשלוף מ-other. פה אני אקבל את הודעת שגיאה. זה other, נקודה denominator, אין, לא קיים, זה double. זה לא rational. אז פתרנו עכשיו את הבעיה של rational ועוד int, שלא פגע ב-rational ועוד rational, כמו שראינו. יפה, אז אני עכשיו יכול לבצע מתמטיקה מעורבת, אבל רק כרגע שה-rational הוא משמאל. מה יקרה עכשיו אם... הנה, זה אמרתי דוגמה, למשל, p ועוד 2.0, נתתי דוגמה שגם היא לא הגיונית, כן? כי p ועוד 2.7 זה גם לא אמור לעבוד, כי זה rational. אבל מה לגבי זה? תמיר את זה ל-int, או ישירות תמיר אותו ל-rational, ולכן אם אנחנו נרצה לטפל בכל הטיפוסים, אנחנו נצטרך לכל אחד מהם להתייחס לכל סוגי הטיפוסים. כלומר, בתוך ה-if, יהיה לנו else if, ואנחנו נבדוק האם הוא דאבל, ואם הוא דאבל, אנחנו נמיר אותו ל-int, ואז משם נמיר אותו ל-rational. אבל מה עוד לא עשינו? את הדבר בעצם השני, מה לגבי int ועוד rational? כי הבעיה פה היא 2 ועוד p זה למעשה שקול ל2 נקודה add עם p. ומכיוון שכדי להתערב ב-add של integer אנחנו לא יכולים, אוקיי? ואגב, למה יש פה בעיה? כי במחלקת integer אף אחד לא צפה את העובדה שמישהו פעם יכתוב מחלקה שנקראת rational, ולכן זה לא נתמך שם. הבעיה היא בעצם תהיה כזו, שבתוך מחלקת int, השיטה add לא תומכת ב-rational, בסדר? ולכן הפתרון פה הוא פשוט, יש פה אפשרות להוסיף ל-add, subtract וכך הלאה בעצם, כל הפונקציות האלה, יש אפשרות לייצג את השיטה שהופכת בין ה-self ל-other. תכף אני אסביר מה הכוונה ובאיזה סיטואציות היא תופעל. אז הבעיה היא שוב פעם שאנחנו לא רוצים וגם לא יכולים לשנות את add של מחלקת int, ולכן אנחנו צריכים לטפל בבעיה הזו בתוך מחלקת rational. אז פה יש עניין של מיקום. יש לנו את add שראינו קודם, ויש לנו את radd, שעכשיו אני אדבר עליה, וכנ"ל יש גם ל-subtract, ל-multiplicate, כלומר כל הפעולות, אני יכול גם להגדיר את ה-right שלהם. והרעיון הוא כזה, כאשר, אוקיי, אז קודם כל בוא נראה שנייה מה יקרה אם אני ארצה בעצם, או מה המימוש של right add. הרעיון פה זה להחליף בין ה-self ל-other. אז בעצם, רגע, אני חושב שיש פה טעות, תכף אני אסתכל על זה. אז קודם כל בוא נבין מתי, תראו, מה שיקרה בעצם זה כשהקומפיילר יזהה את הפלוס הזה, הוא קודם כל ינסה להפעיל את ה-add
הרגיל של אינטג'ר. ברגע שהוא יראה שיש שגיאה, הוא יראה שהוא לא מצליח להפעיל את העד הרגיל של אינטג'ר, מכיוון שכמו שאמרנו הוא לא תומך בפרמטר מסוג rational, הוא מיד יפנה ויפעיל את write add של, אם אימשנו אותו, של מחלקת rational. אז המנגנון הזה שבודק, ואם הוא לא מצליח הוא מפעיל את ה-write add, זה בעצם משהו שהוא מובנה. בסדר? הנה, זה מה שכתוב פה. אז מה יקרה אם אנחנו נפעיל את 2 פלוס p? זה הרי שקול ל-2 נקודה add, בוא נכתוב בקיצור, עם p. מי פה הסלף? זה קצת מבלבל פה, אין פה טעות. הסלף פה הוא 2, זה סלף, וזה other. הסלף פה הוא האינטג'ר, ובעצם כשהוא ינסה להפעיל את זה, הוא יקבל הודעת שגיאה, ולכן הוא יעבור להפעיל את write add, שבו, רק שנייה, כן רואה שיש פה בעיה, אני לא בטוח את זה גם, שנייה אחת. אני אנסה לעבור לשקף הבא, אולי יש פה הבהרה על העניין הזה. כן. אוקיי, זה כל הרעיון. עבור write add, הוא בעצם, כל מה שהוא עושה זה הופך, זה המטרה של write, של ה-R, גרסת ה-R. זה בעצם להתייחס לשני בתור self, נכון? אז self הוא בעצם, זה כל הרעיון של write add, זה בעצם תתייחס לסלף כזה שנמצא מימין לאופרטור, ובסופו של דבר אם אני שולף או למעשה מפעיל את write add כשה-P שלנו הוא self, אז כל מה שצריך לעשות זה להפעיל את הדבר הזה שהוא בעצם כבר מסודר. מי שעושה את הסוויץ' בין self ל-other זה עצם ההגדרה של write add. זאת פונקציה, זאת שיטה ייחודית שהסלף הוא למעשה מחליף מקום עם ה-other. אז כשאני מפעיל את זה, סליחה, את זה, יש ניסיון להפעיל, כמו שאמרנו, את add הרגיל של int, נכשלים, כלומר, יש פה בעצם מעבר להפעלת הגרסה ה-write, וגרסת ה-write בעצם, זה מה שהיא עושה, היא בעצם מתייחסת ל-p כסלף, ופה עכשיו, פה יש לנו בעצם את p, שהוא הסלף, ועוד other, ועכשיו זה כבר תקין. זה כבר פתרנו בעצם בפונקציה המקורית. אני מבין שזה קצת מבלבל, בסדר? אני שוב לא נכנס פה לעניין הזה בדקות, אבל זאת בעצם דרך נוספת לשנות את המיקום, או להתייחס לימני כסלף ולשמאלי כאדר, וזה בעצם הרעיון של השיטה שהוספנו לה את ה-R. אבל זה יעשה במקום, לך בעיות במינוס, לא? אנחנו צריך לדאוג לזה במינוס, ואת צודקת, מכיוון שאם אנחנו נסתכל במינוס, אנחנו נצטרך לשנות סימן. אם אנחנו נעשה, נניח, 2 פחות P, נכון? אז אני צריך לחשוב למה זה יהיה שקול מבחינת ה-right edge שלנו. ואז זה מינוס פי ועוד 2. בדיוק. אנחנו נצטרך לעשות מינוס לסלף שלנו, פלוס, כן, אנחנו צריך להשתמש פה גם בפונקציה שהופכת. זאת אומרת, right subtract עם self ו-other יהיה return של מינוס self מינוס other. זה רק משחק של הסימנים. אוקיי, שוב,
אנחנו לא ניכנס לעומק של העניין הזה, אבל תראו שזה בעצם, המנגנון הזה מאפשר לנו ליצור גם אלגברה מעורבת, וזה בעצם העובדה שאני יכול לחבר אינטג'ר ועוד דאבל, ואני יכול לחבר מספרים, ולאו דווקא מספרים, אלא גם סטרינגים עם סטרינגים אחרים, או סטרינגים עם אינטג'רים, בגלל שהמנגנון הזה מאפשר את כל הקומבינציות. עכשיו בעצם אנחנו יכולים להיות רגועים ולהפעיל את כל המתמטיקה הזו על rationals ו-integers מעורבים, ולא משנה מה בא לפני מה, ואפילו עד כדי הפעלה של פונקציות קיימות, שבמהות שלהן יש בעצם חיבור. למשל, אני יכול ליצור את הרשימה הזו, 1, חצי, 3/4 ו3, ולשלוח בעצם את הרשימה הזו לפונקציית sum. מה שיקרה בתוך פונקציית sum זה יהיה 1 ועוד חצי, נכון? ועוד 3/4 ועוד 3, זה עובד משמאל לימין, לכן הפעולה הראשונה שתתבצע זה זה, אבל הכל פה פתור, גם אם יש לנו משמאל או מימין, rational או int. ולא רק sum, בינתיים sum, אבל מה לגבי מציאת מינימום, מקסימום, ובעצם השוואות לצורך סידור, מיון? זה מה שחסר לנו כרגע. בואו נתחיל מבעצם, אוקיי, נעשה עוד הפסקה עכשיו, בסדר? הזמן עובר מהר. שאלות ושוצאים להפסקה? טוב, נעשה להפסקה ואז נדבר על השוואות. השוואות וגם כל הרעיון של הרחבה של rationals ואיך אנחנו רוצים לטפל בזה. טוב, אנחנו חזרנו. תראו, שומעים אותי? כן. כן, כן. אז קודם כל במפתיע, הדבר הזה מחזיר תשובה. true, false. אבל בעצם הבדיקה, הרי x ו-y הם כתובות בזיכרון כמו שאנחנו יודעים כבר. אם אנחנו שולחים את x או y נניח לפרינט, אז הם אוטומטית מומרים על ידי רפרזנט למחרוזת והכל טוב ויפה. אבל ברגע שאנחנו מבצעים השוואה, אנחנו יכולים לקבל את התשובה true false בהתאם למיקום שלהם בזיכרון. גם פה יש אפשרות להשוות שני מקומות בזיכרון, אבל מן הסתם זה לא מבצע את הפעולה הרצויה של השוואת הערכים של x ו-y, ולכן אנחנו צריך לעצמנו להתערב, כמו שהתערבנו ומימשנו את add, subtract וכך הלאה, גם את גדול קטן שווה ובנוסף. פה תשימו לב שכן יש ברירת מחדל. הברירת מחדל זה להשוות את הכתובות שלהם. לכן לא נקבל הודעת שגיאה, אלא משהו שפשוט אין לו משמעות מבחינתנו. והנה השיטות למעשה עבור שווה, קטן, קטן או שווה, גדול, גדול או שווה, וגם פה יש לנו self ו-other. ובואו נתחיל בעצם בבדיקה האם שני rationals הם שווים, כי כן יש פה עניין, נכון? בעצם שני rationals יכולים להיות שווים, בעצם גם אם הם לא בדיוק אותו rational, אלא אם יש להם הרחבה, כלומר 3/3 או חצי שווה 3 שישיות, ואנחנו רוצים להתמודד גם עם הדבר הזה. אז קודם כל, בואו נראה את equal. איך אני משווה בין בעצם שני rationals, או שני מספרים, שני שברים, כפל באלכסון. אם, אוקיי, לא, לאו דווקא כפל באלכסון. אני רוצה להתחיל מהדוגמה הבאה. אם אני למעשה, אני מראה לכם פה דוגמה ראשונה, ואחר כך נדבר האם זה תומך בזה או לא. כדי להשוות שני rationals, אני אבדוק שהמונה שווה למונה והמכנה שווה למכנה,
שזה ללכת על בטוח, כן? אם המונה שווה למונה והמכנה שווה למכנה אני אקבל true. אבל מה לגבי המצב הזה שדיברתי עליו? חצי ושני רבעים, אז שוב, עבור חצי ושני רבעים אנחנו נקבל במקרה הזה false, כי אחד שונה משתיים ושתיים שונה מארבע, לכן נדבר על זה בהמשך. השאלה היא האם בכלל אנחנו רוצים לאפשר לדבר הזה לקרות, האם חצי באמת שווה לשני רבעים? מבחינה מתמטית כן, אבל לא תמיד נרצה, כמו שאמרתי, להגדיר חצי ושני רבעים, כלומר הרחבה של שבר, בעצם שהוא לא משפיע על הרשיונל מבחינת הגודל שלו. אם יש לנו פה בעצם LT בודק lower than, קטן מ, self other, ופה אנחנו עושים בעצם כפל בהצלבה. בסדר? איך אני אדע אם חצי קטן משליש? אני אבדוק האם 1 כפול 3 גדול מ2 כפול 1, קטן, סליחה. אז מונה כפול המכנה בהצלבה, סלף נקודה מונה, כפול אדר נקודה מכנה, וזה בעצם כפל בהצלבה, והמתמטיקה פה ברורה, עבור קטן, קטן או שווה, גדול, גדול או שווה. ובעצם שיחקנו פה עם המונה ומכנה, עם הכפל באלכסון, ומימשנו בכך בעצם את כל ההשוואות. מה זה נתן לנו? קודם כל זה נתן לנו אפשרות, נדבר בהמשך על העניין של הרחבת שבר, אפשרות לבצע השוואות, ולא רק השוואות, אלא גם להשתמש במגוון השיטות או הפונקציות שבתוכן יש השוואה, אוקיי? כמו למשל מקס, כמו sort ו-sorted, אוקיי? שבעצם, אני לא מראה את זה פה, אבל כל הרעיון של מיון או מציאת ערך מקסימלי, זה שאנחנו צריכים לממש ולהגדיר מה הסדר בין שני rationals, וברגע שהגדרנו קטן, גדול וכך הלאה, אז הכל פתור. מה לגבי זה? מה לגבי הדבר הזה, שנותן לנו false, כי כאמור 8 שווה ל-4, מיד נותן לנו false, וזה נכשל. אבל למעשה זה לא נכון, מכיוון שיש פה עניין של צמצום וכך הלאה, ולכן אם אנחנו בעצם נרצה לטפל בזה, יש לנו כמה דרכים בעצם לטפל בעניין הזה. הדרך הראשונה זה לבוא ולהגיד, רגע, מלכתחילה הדבר הזה, הוא אולי בבנה יהיה לנו גם תהליך של צמצום, כלומר ברגע שיהיה ניסיון בעצם ליצור אובייקט שהוא ניתן לצמצום, כמו במקרה הזה, אנחנו נדאג ליצור את האובייקט המצומצם ביותר, ואז אנחנו פותרים את העניין הזה. שוב, נניח ומבחינתנו, 8 שישיות זה שווה ל4 שליש. ואם אתם זוכרים, אנחנו למדנו בשיעור על רקורסיות, על מציאת ה-greatest common divisor, וזה בדיוק הנקודה שבה לצורך העניין יכול שאני ארצה להשתמש, לצמצם. מה זה אומר לצמצם את 8 ואת 6? זה אומר לחלק אותם בעצם במחלק הגדול ביותר שלהם. בסדר, אז בגדול, זה יצריך מאיתנו אבל לבצע שינוי כלשהו בתוך הבנאי, שהמשמעות שלו תהיה שאם המשתמש שלנו ייצור אובייקט 8 שישיות, הוא יקבל בפועל אובייקט של 4 שליש. ואם זה בסדר מבחינת המשתמש, מבחינת הלקוח שלנו, אז אין בעיה לעשות את זה, ואז גם פתרנו את העניין של הרחבה, על בעצם צמצום והרחבה. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו בעצם איך אנחנו יכולים לבצע את הדבר הזה. כמו שאמרתי, הצמצום הזה צריך להתבצע בתוך הבנאי, אם נרצה לעשות אותו. וכל מה שצריך בעצם לעשות זה לחשב את ה-GCD, נניח ושמרנו בצד את הפונקציה של GCD שעשינו, הרקורסיבית, זה מצוין, או אם לא, אפשר גם להפעיל פונקציה קיימת כבר. תכף אני אראה לכם שכל העבודה שעשינו פה עכשיו על בעצם מחלקת rational כבר קיים,
אוקיי? יש בפייתון כבר מחלקות שבנויות עבור זה וכך הלאה, אבל כמובן פה אנחנו רוצים לתרגל את הדברים בעצמנו. אז אם אני ארצה לצמצם, קודם כל נבדוק האם יש להם גורם משותף. אם יש להם גורם משותף, פה אני אקבל ערך שהוא גבוה מאחד, אחרת אני אקבל אחד. אם שני המספרים זרים אחד לשני, זה אומר שאי אפשר לצמצם אותם. אחרי שאני מחשב את ה-GCD, אני מבצע את הפעולה הזו והזו, כשאני יודע שבמקרים שאין ביניהם גורם משותף, הדבר הזה יהיה שווה לאחד. לכן לא יהיה שום שינוי. בסדר? למשל, עבור 8 ו-6, אנחנו נעביר את 8 ו-6 ל-GCD. זוכרים איך זה עובד ברקורסיה? מפחיתים מהגדול את הקטן, זה בעצם יפעיל את עצמו עם GCD של 8 פחות 6, 2.6, זה יפעיל את עצמו עם 2.4, זה יפעיל את עצמו עם 2.2 ותנאי עצירה. מה זה אומר? שה-GCD של 8 ו-6 זה 2, ולכן נחלק אותם ב-2, וקיבלנו את הצמצום. אם זה היה 7 ו-6, ה-GCD שלהם יהיה 1, כי 7 במקרה הוא ראשוני, ולכן ה-GCD של מספרים שאחד מהם ראשוני, לצורך העניין זה יהיה 1, או המספר עצמו, אם זה היה פה, נניח, כפולה של 7. אבל כמו שאמרתי, זה לא בהכרח מה שאנחנו רוצים לעשות. אולי אנחנו כן רוצים לאפשר למשתמש ליצור rational שהוא מורחב, כי יש לזה משמעות מבחינתו, זה רק עניין של החלטה ודרישות בעצם, של הלקוח שלנו. אנחנו כותבים את הקוד הזה עבור מישהו שירצה להשתמש במחלקת rational. אז זהו, אז בדיוק מה שאמרנו, זה דבר כזה. עכשיו, אם נרצה לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, כלומר לאפשר למשתמש ליצור rational שהוא 8 שישיות, ולא נאלץ אותו להמיר את זה לצמצום שלו, אבל בכל זאת בהשוואה לקבל true עבור השוויון ביניהם, אנחנו יכולים לבצע את התהליך הזה של הצמצום רק בתוך שיטת שווה. נכון? זה בעצם יפתור את הבעיה, ואז זה יאפשר לנו גם ליצור את ה-rationals המורחבים, כלומר להבדיל בין 8 שישיות ל-4 שליש, אבל בהשוואה ביניהם, כלומר פה, רגע, לא להשוות מיד, אלא קודם כל לחלק אותם ב-GCD שלהם, ואז בעצם פה יהיה הצמצום, ולא יהיה צמצום שיוצר אובייקט מצומצם, אלא רק בהשוואה בוחן את הנתונים בצורה מצומצמת, ולכן זה יפתור את הבעיה. אוקיי, אז בעצם מה שעשינו זה יצרנו עולם חדש. תכף תראו שזה בכלל לא עולם חדש, כי הרי מספרים רציונליים זה משהו שכמובן קיים, ופייתון תומך באלגברה של מספרים רציונליים. תכף תראו שכל מה שעשינו כביכול כבר קיים, אבל מה שעשינו זה לקחנו מחלקה, הגדרנו את הדרישות, מה מייצג אובייקט של rational, מונה ומכנה, איך מציגים, אנחנו ביצענו פה בעצם, המונח הזה encapsulation אומר שהכנסנו פנימה לתוך המחלקה הזו את כל הפעולות שדרושות כדי ליצור פה בעצם מוצר חדש שנקרא rational, ואפשרנו לא רק פעולות בין rationals אלא עירוב בין rationals לאינטג'רים, ואפילו אינטג'ר עם rationals וכך הלאה. ביצענו פה פעולות, והמונחים האלה למשל, שאנחנו לא נתקלנו בהם הרבה, כי אנחנו לא נכנסים פה יותר מדי לעומק של Object Oriented, אבל הם קשורים לעולם ההורשה וכך הלאה, שבקורס הזה לא נגיע, אבל אנחנו ביצענו פה דריסה של שיטות, על ידי כך למשל שהגדרנו את קודם כל init, והגדרנו גם את add, והגדרנו את represent, כל השיטות המיוחדות האלה שבעצם מגדירות את ההתנהגות של rational כלפי חוץ, איך הוא יוצג כמחרוזת, איך אנחנו נחבר או נבצע פעולות עליו וכך הלאה.
וכל המונחים האלה, שוב, הם קצת פחות רלוונטיים לקורס שלנו, כי אנחנו נגענו קצת על קצה המזלג, אבל אלה הם בעצם, כל הרעיונות האלה פה זה להגיד שאנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל מחדש. בכל פעם שאנחנו יוצרים משהו חדש, אנחנו רוצים לנצל את מה שכבר קיים. אנחנו נרצה לעשות שינויים נקודתיים רק איפה שצריך לעשות, והסידור הזה של הקוד בתוך מחלקות, שעם כל המנגנון הזה שדיברנו עליו, הוא מאפשר פה בעצם יצירת קוד שהוא גם יכול להיות מורכב, אבל בכל זאת מסודר. לכל דבר יש אחראי. אנחנו נרצה לבוא לשנות משהו במחלקת rationals, אנחנו ניכנס למחלקה ובעצם נשנה את הדברים הנחוצים בתוך השיטות הספציפיות. אוקיי, אז שוב, יש את זה כבר בתוך מחלקה שנקראת fractions, אוקיי? כל הדברים שעשינו ועוד. מי שרוצה יכול להיכנס ולראות כל הפעולות האלה. עכשיו תראו, זהו, אנחנו סיימנו את החומר. ואני, כמו שהבטחתי, אני רוצה לדבר קצת על המבחן.